זמן כנסת, תודה שהצטרפתם אלינו. שלום אורלי רפופורט. שלום יערה, איזה כיף להיות פה. תודה, כיף שאת פה. יש לנו היום שעתיים, קדושות. אנחנו נדבר על כמה נושאים. נראה לי שאנחנו נתחיל לדבר על המחאה שיש היום. אני לא יודעת אם לקרוא לזה מחאה או איזושהי קריאה לאנרכיה. תכף נתהה בעניין הזה. יש גם כמובן מליאה, הצעות לסדר במליאה. אנחנו נעבור לראות קטעים מהמליאה. גם סגן שר התחבורה, סגן שרת התחבורה, חבר הכנסת אורי מקלב יהיה פה, נשוחח איתו, וגם עוד ועוד נושאים ככל שיותיר הזמן. מה נשמע? א', אני רוצה להגיד שלא משנה כמה פעמים מגיעים לכנסת, כל פעם נכנסים ועוברים דרך הדגלים בכניסה, וזה מרגש. אז תמיד כיף, זה כיף. כיף לבוא לכנסת. תמיד זה כיף. תמיד זה כיף, תבואו, תבקרו כאן. אבל יותר מדי עמוס. כן? אני חייבת להגיד, מבחינת חדשות, אירועים, דברים שקורים, אני אומרת, רגע, שנייה, חבר'ה, תנוחו. אנחנו כאילו מגפה שלא ברור, אומרים 8-10 שנים, אמר דן אריאל, יד שזה ייגמר. יש... אוקיי. בואי נגיד שפתיחת טיסות אוויר, שמיים באוגוסט כבר לא יקרה. אנחנו נחיה עם זה המון שנים. אנחנו נחיה עם זה המון המון שנים, צריך ללמוד לחיות עם זה, וככל שאנחנו מסתכלים יותר על ההתנהלות, זה יותר ויותר מטריד. זאת אומרת, במקום להירגע מהסיפור הזה, אני חושבת שאנחנו נהיים יותר ויותר מוטרדים. בואי תתני לי ככה, נגיד ממשלת ישראל. מה דעתך? אני מבינה את השאלה, אני איזה מתקשה לא לגחך, את בטח מבינה למה. כן. יש כל כך הרבה תקלות, גם באופן שבו מעבירים מידע לציבור, גם ההתנהלות, אם לקחת את הוועדה שהייתה אתמול בקשר לחדרי הכושר ובריכות השחייה למשל, זה היה משהו מדהים לראות. ואני יכולה להגיד לך שאני בנעליים, שמה את עצמי בנעליים של חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. כן. היא לדעתי הייתה במצוקה אמיתית. מצוקה? אומרת, לא. את יכולה להסתכל על זה, לא, אני רואה את זה אחרת, אבל... אני שמעתי אותה מדברת בבוקר ברדיו, מתראיינת, היא מבינה את מצוקתם של האנשים, היא באה לוועדה, היא אומרת לי, היא אומרת להם, תנו לי נתונים בשביל שאני אוכל לקבל החלטה. כן. ואומרים לה, אז בואי אני אגיד ליפעת שאשא ביטון, לחברת הכנסת יפעת שאשא ביטון, יושב ראש ועדת הקורונה. אגב, אנחנו העברנו אתמול את כל החדשות בנושא הזה, ולאחר מכן החליטו בליכוד דעה אחת של ראש הממשלה נתניהו, של יושב ראש הכנסת יריב לוין ויושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, לא להדיח אותה, למרות שהיה איום כזה, איום מחורש כזה, וגם מכתב אפילו לאיתן גינזבורג של מיקי זוהר. אבל בסופו של דבר הם החליטו לא לעשות את זה, הם החליטו שכרגע זה יהיה צעד אחד יותר מדי בתוך המשבר הזה. ואז אני ככה שאלתי את עצמי, קודם כל מבחינה פוליטית, כנראה שצריכה חברת הכנסת שאשא ביטון לחשב את ימיה לאחור בפוליטיקה. לדעתי, זה היה צעד אחד קיצוני יותר מדי, מבחינה פוליטית. עכשיו נדבר מבחינה פוליטית ומבחינת מהלך הקורונה. זהו, אני רוצה להפריד בין הפוליטי, צעד פוליטי לא נשמע. בואי נדבר על הקורונה. קושי. אומרים ככה, אנחנו לא יודעים, אחוז ניכר, אנחנו לא יודעים לדעת מאיפה, מה מקור ההדבקה. אני חושבת שהרוב, לדעתי זה מגיע לעד כ-90%, לא יודעים את מקור ההדבקה. אומרים משרד הבריאות, אוקיי, אנחנו לא, זה נכון, אנחנו לא יודעים. החקירה האפידמיולוגית היום לא עובדת טוב, עדיין, כרגע מנסים לגייס וכו', גם אם זה יש תקלות, זה לא עובד נכון. אבל מה עדיף, לסכן את בריאות הציבור, או לומר, את יודעת מה, בוא נחכה שבוע, זה נכון שהדברים לא נעשים נכון. אבל אתם מסכנים פה את בריאות הציבור. זאת שאלה מאוד מאוד גדולה, בגלל שהיא לא רק מתייחסת לבריאות של הציבור, היא מתייחסת למצב הכלכלי של אנשים. כן. הרבה מאוד אנשים תלויים גם כלכלית בזה. זאת אומרת, יש דבר אחד להגיד, אני בטוח שזה לא יפגע באף אחד, או אני בטוח שזה כן יפגע במישהו, ואז לסגור. אבל להחליט מיום אחד לסגור, יום אחד לפתוח, יש כאן משהו שהוא לא, הוא לא כל כך סביר. זה מה שמאפיין משברים. כרגע עושים לנו פה פרצופים, חבר הכנסת מתן כהנא, תבוא להתראיין פעם הבאה מאחורה. אז קטע לי קצת, אבל אני רוצה לומר עוד דבר. אז קודם כל, תיקחו, צריך, יש סיכונים, ואנחנו לא עושים הכל, תראו, לא הכל מושלם, אבל בריאות הציבור בסכנה גדולה, ואני מעדיפה לדעת שאנחנו שומרים על הציבור. עכשיו יש לי שאלה. ראיתי אתמול את הסיקור התקשורתי די אוהד כלפי חברת הכנסת יפעת שאשא ביטון. עכשיו, אם חלילה תהיה הדבקה המונית בחדרי כושר או בבריכות שחייה, למי יבוא בטענות? תשמעי, אפשר להגיד את זה לגבי כל דבר. בטח, כי יש קודקוד, יש בוס. נכון, אבל מצד שני את מקימה ועדה, שזה התפקיד שלה כביכול.
היה שם רוב, זה לא רק היא שהצביע. היה שם רוב, כולם... אז נכון, האחריות צריכה ללכת אליהם, זה כמו השופטים שמחליטים לא להכיל ריבונות או משהו כזה, דוגמאות מעבר, ובסוף באים בטענות לממשלה, זה נכון. כן. אבל אני מבינה, אני מבינה את ה... יואב קיש, סגן שר הבריאות, ממש התחנן בוועדה, אל תעשו את הדבר הזה, התחנן. יש מצוקה מאוד גדולה בממשלת ישראל, באמת, מצוקה גדולה, הם דואגים לאזרחים, ואנחנו רואים לאן זה הולך. אבל בסדר, שוב, המון דעות בעניין הזה, ראיתי שני, תגובות של חברי כנסת, המון תמכו בגדעון סער, סמוטריץ' ואחרים. נכון. מצד שני, יש המון מה שנדמה, לא בהכרח נכון, אבל נדמה כמו ניתוק בגלל שהצעדים הכלכליים מצד הממשלה בשביל לטפל. אם אני הייתי יושבת לכתוב עכשיו תוכנית, אני אורלי בלי רקע כלכלי, חוץ מזה שעבדתי באתרים פיננסיים בעברי, אני יכולה לבנות תוכנית יותר יעילה. אני לא מדברת רק על טובה, יעילה. יעילה זה אומר שמי שצריך את הכסף יקבל אותו ולא נפזר אותו, כי בסופו של דבר כשמפזרים כסף זאת מחשבה מאוד מאוד יפה ונחמדה ונעימה, כשאתה נותן לכולם אותו דבר, אז גם מי שצריך מקבל וגם מי שלא צריך מקבל, ומי שצריך מקבל על חשבון מי ש... מי שלא צריך מקבל על חשבון מי שכן צריך. וזה משהו שכאילו לא לוקחים בחשבון, לא עושים את החישוב הזה. אז אני חושבת שהיה פה, קודם כל היה פה את החודשיים הראשונים, שהמענקים עברו וכולי, לאחר מכן, שלוש פעימות צריך להגיד, לאחר מכן היה פה... אופוריה. בעיה מאוד קשה. והיה מאוד קשה, גם משרד הבריאות, אבל גם משרד האוצר, הנחיות של השר ושל ראש הממשלה, בעיקר של השר שהתעסק עם זה, צריך להגיד ראש הממשלה באותו שלב, גם משיחות שאני מנהלת, לא היה בתוך הדבר הזה עד לפרט האחרון, כפי שהוא היה בחודשיים הראשונים למשבר, ומשרד האוצר פשוט, הפקידים שם, אם אני אגיד שם השתוללות, אולי אני אעשה, אולי זה, אבל בכל מקרה הם מנסים לנהל את השר, והם גם מצליחים אגב, פשלה גדולה של שר האוצר, אני אומרת את זה כאן כל שידור, ואז אנחנו מגיעים למצב שעד היום, בצדק, אומרים העסקים העצמאים, הבינוניים והקטנים, לא קיבלנו כסף. ועכשיו, כשמשוחררת התוכנית הזאת שראש הממשלה נמצא שם בפרטים, אז אומרים שהכסף מתפזר. זה... לא, וזה לא מספיק כסף, אבל אני אקח אותך לצד הראשון, שמבחינתי היה לא מובן, ואני לא אגיד הזוי, אבל לא מובן, אלא פופוליסטי, ובאותה מה שאמרת, לפזר כסף לכולם, 500 שקלים לילד. זה היה הדבר, זה היה הצעד הראשון, המתנה הזאת לחג, שבה בעצם הסתכלתי ואמרתי, רגע, מה אתם עושים? אין לנו כאן אמצעים בלתי מוגבלים, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יימשך. עכשיו לקחת בלי חשבון ולחלק אנשים כסף? כן. זה מוזר, זה לא הגיוני. אז אוקיי, בסדר, אבל אני רוצה להגיד דווקא לתוכנית הנוכחית, עוד לא ראינו רק אתמול את הפרטים בערב, עוד לא ראינו איך זה הולך לעבוד, צריך גם להגיד דברים משתנים תוך כדי. וכבר עכשיו את שומעת אנשים שאומרים, יתנו לי 1,200 שקלים לחודש, מה אני אעשה אם זה שלושה חודשים? אני רוצה להגיד לך בעניין הזה, ואנחנו צריכים לעבור לקטע של חבר הכנסת יעלון מאתמול, שאנחנו חייבים לשדר אותו, כי זה קטע גדול. אני רוצה להגיד לך אבל משהו בעניין הזה. שמעתי היום ראיון באחת מתחנות הרדיו עם מישהו שמגדיר את עצמו מנטור, בסדר? הוא מנטור, והוא אומר, שאלו אותו כמה אתה מרוויח, אז הוא אומר, בוא נגיד כמה אלפים, אומרים לו, 10, הוא אומר, קצת יותר מ-10. להערכתי, ככה מהניסיון האישי שלי בחיים, מי שיש לו עסק שמרוויח 10,000 שקל בחודש, זה עסק שלא מצדיק את עצמו. זו דעתי האישית. בסדר? אז רגע, ואז הוא מתלונן שבמענק הראשון הוא קיבל כמה מאות שקלים, ובמענק השני כמה מאות שקלים, ועכשיו הוא גם מעריך שהוא יקבל עד כ-1,000 שח. ואני שואלת את עצמי, המראיין לא שאל אותו, בסדר? המראיין לא שאל אותו, כמה הרווחת ב-2018 הרי? אז ככה מזה מתנהל. לא כל אחד שמתלונן, אני מתייחסת אליו בזה, לפעמים אני אומרת, נכון. חבר, אתה לא צריך לקבל כסף מהמדינה, אם לא רווחת ב-2018, אל תגזים. אני אגיד לך מה, אתה צריך אולי לקבל כסף מהמדינה להתמודד עם התקופה הזאת, העסק שלך לא צריך להזרים לו עוד ועוד כסף, אם ייתכן שעוד חצי שנה גם כך הוא ייסגר. זה בדיוק משהו שדיברנו עליו, גם אני ואת, שאמרתי, עומר מואב שאומר לעזור לאנשים, לא לעסקים, אני מאוד מאוד מאמינה בזה. אז גם בזה צריך לקחת קצת ברבון מוגבל, וגם המראיינים צריכים לשאול את השאלות באמת, לא כפופוליזם, לא מקבלים כסף, לא כל אחד צריך לקבל כסף. עכשיו בואו נראה את חבר הכנסת משה יעלון. הוא מגיע אתמול להפגנה של החירשים. ראיינתי פה אתמול את שירלי פינטו מארגנת המחאה. הוא מגיע למחאה ונואם. תקשיבו טוב מה הוא נואם. האופן שבו פועלות ומסתכרות עובדות הסוציאליות איננו ראוי, בוא נגיד את זה כך. מעבר לזה כמובן, משמי שמייצג כאן את החרשים, את האימים, את אלה שמתמודדים עם פועליות שונות. רק רוצים להגיד, אנחנו לא רואים.
יודע, אני מכיר את זה. ולכן, אני דרך אגב, אחרי שהשתחררתי, הייתי נשיא של עמותה לאנשים עם מוגבלויות. שקל שירותי קהילה לאנשים עם צרכים מיוחדים. וחברה נבחנת בחוזק שלה, ביחס שלה למי שמתקוף לב. אז אלה הדברים. עכשיו צריך להגיד, מדבר יעלון, ובעצם הוא מגיע להפגנה של החרשים, על הזכויות של החרשים, ואז הוא מדבר על העובדות הסוציאליות, ומתקנים אותו, ככה אומרים לו, אתה לא במקום, אז הוא התחיל לדבר על החרשים והאלמים, ואומרים לו, לא, לא, חרשים, אנחנו חרשים. אירוע מביך של חבר כנסת משה יעלון, כאילו... אני קראתי הרבה תגובות על הסרטון הזה. אני אגיד את האמת, אני לא הייתי מסוגל לצפות פה. זה היה נשמע לי מביך מדי, זאת אומרת, לצפייה. זאת אומרת, ואחר כך כשמדברים על חברי הכנסת והממשלה שמנותקים, את מבינה בדיוק למה מתכוונים. זאת אומרת, יש את מי שצועק הכי חזק, ויש בסופו של דבר את מי ששם לא שומעים אותו ולא רואים אותו. טוב, עוד נושא שאנחנו נעסוק בו, יש שם מחאה ליד בלפור, ליד בית ראש הממשלה, בירושלים, מה שקוראים יום הבסטיליה, כן? במדינת ישראל יום הבסטיליה. אני לא יודעת, כאילו, אני מניחה שזה די ברור, שהם מתכוונים לעשות פה. הולכים אחרי אסף משמו עם לפידים. אני אקריא דברים שהוא אמר, אבל רוצים להגיע, אמרו, תביאו את הלפידים ואת השכפצים. בעצם, אם אני מבינה, יום הבסטיליה, הם גם משתמשים בסיסמאות של המהפכה הצרפתית, אז רוצים לעשות פה הפיכה, כן, מהפכה הצרפתית, הם אומרים את הדברים. אלדד יניב כתב לפני כמה ימים, יהיה פה מדורה גדולה, כלומר, כל הרמזים האלימים כבר על השולחן. וצריך להגיד, הבסטיליה, נפילת הבסטיליה הביאה איתה טרור, אלימות, פגיעה בחלשים. לא יודעת, אני לא מבינה לאן השמאל הרדיקלי רוצה להוביל אותנו. אני אגיד לך לאן הוא רוצה להוביל אותנו. מה שאנחנו רואים בארצות הברית, בדיוק זה מה שרוצים להוביל אותנו. ולא, אני לא... נראה לי יותר גרוע. אני לא בטוחה אם יש לנו דרך לעצור את זה, בגלל שהרי מה קורה? יש את השמאל האנרכיסטי שמתודלק על ידי המון המון כסף. בדיוק כמו בארצות הברית, מוצאים איזושהי סיבה, איזושהי מחאה מוצדקת להתעלות עליה, ואומרים, וואלה, שורפים את המדינה. כן. וזה עכשיו, מה שהם רוצים לעשות. בואי דברים שאמר אסף אמדורסקי. כן, הוא זמר, הוא יוצר, הוא שופט בתוכנית ריאליטי. נראה שבסופו של דבר המציאות מחייכת אליו. ילדים עוקבים אחרי התוכניות שהוא שופט בהן. כן, זה חשוב להגיד שאומר שהולך עם לפידים. כן, אז בוא נשמע את השפה האלימה. כל מי שיש לו אפשרות להשיג לפיד בוער או סתם סיר או צופר, מוזמן לסור לבלפור להשמיע את מחאתו בצורה ברורה וישירה וכו' וכו'. מפילים את הבסטיליה, תביאו שכפצים, כי הכלבלב לביטחון פנים, הוא אמר את זה אתמול, כן? כבר הזמין את היסם ואולי גם את מג"ב, ככה זה בדיקטטורות, מפעילים את שירותי הביטחון נגד העם. אני לא יודעת באמת מתי נשמעו כאלה אמירות אלימות ומסיתות במדינת ישראל נגד וקיבלו, ראש ממשלה. וקיבלו במה יש להגיד, וקיבלו עידוד. מחבקת. וכשכל הזמן מדברים פה שהימין מסית, והימין מסית, והימין מסית, ואז כל הזמן מצביעים ואומרים רצח רבין. ואז עוצרים את שפי פז על גרפיטי. על גרפיטי. אז בעניין הזה אני שואלת את עצמי, ואני לא מצליחה, באמת, אני לא מצליחה להכיל את הדבר הזה. אתם לא רואים את ההסתה מול העיניים, אתם לא רואים את האלימות, אתם לא מבינים מה קורה פה. ממתי נשמעו כאלה אמירות? מה אתם רוצים? לעלות על בית ראש הממשלה עם לפידים? מה אתם חושבים שיקרה שם? איזה אחריות אתם לוקחים על הציבור שנושא לכם עיניים? שום דבר, זה דברים שלא נשאלים בכלל, לא שואלים אותם ולא... לא מבין ביקורת, גם כשמראיינים את המדורס, כי ראינו אותו במחאה, הכל כזה מחוייך והכל סבבה. חבר'ה, אתם מאבדים את כל היגיון. ועוד דבר אני רוצה להגיד בעניין הזה. העצמאים, נגרם להם עוול, המחאה שלהם צודקת. למה אתם מחבלים להם במחאות? למה אתם עושים את הנזק העצום הזה? אתם גורמים להם עוול, ובסוף כל מה שהציבור רואה זה את הדגלים השחורים, האלימים, אלה שמטנפים בתקשורת, ואלה שהפכו את כל הדיון הזה, במקום לעשות פה דיון ענייני ובאמת להבין את המצוקות ולמצוא פתרונות, רק ביבי, לא ביבי, כן ביבי, לא ביבי, כן ביבי. השתגעתם?
באמת. א', כן, השתגענו. ב', אני מחזירה אותך עוד פעם, כי זה בלתי נמנע, ארצות הברית, מחאה מוצדקת, באמת, אתה רואה את הסרטון של ג'ורג' פלויד, והלב שלך נקרע. זאת אומרת, איך זה יכול להיות, אבל במקום להתמקד באמת בנושא הזה של, של הזכויות של השחורים, הולכים ובוזזים את גול הסדירה החמישית, ומה שמאוד מפריע לי ומפחיד אותי, שוב, חזרה לדיון של מקודם, זה שקיסריה עלולה לעלות באש. כי בסופו של דבר, אותם אנרכיסטים, גידו, רגע, לנו אין כסף, אתם מסכנים, יובילו מחאה. מחאה של האנשים באמת שסובלים, יש אנשים שבאמת אני מאמינה להם, אין להם מה לאכול. אז קודם כל, צריך ללמוד, אנחנו צריכים ללמוד עכשיו איך לצמצם את איכות החיים שלנו. אין מה לעשות, הרבה מאוד אנשים שגרים עכשיו בדירה בסכום X, באזור X, צריכים לעבור לאזור אחר שהרבה יותר זול. אין ברירה, לצאת למסעדות, אנחנו רגילים, לא צריך לאכול בבית. הרבה מאוד דברים האלה. אבל עד שנגיע להסתגלות הזאת, אותם אנשים מסכנים, עלולים למצוא את עצמם נמשכרים אחרי השמאל האנרכיסטי הזה, ואם לא עוצרים אותם בשלב הזה, בוא נגיד שכמו שרואים בארצות הברית, טראמפ עדיין לא הוציא את הצבא. עדיין לא עוצרים אותם, עדיין יש פרעות, עדיין יש הכל. אצלנו, אם בטיפול, באירוע הזה נקודתית של ההפגנה ערב בבלפור, לא ישמרו שם על סדר, אני לא יודעת לאן זה יכול להגיע, וזה מטריד. אז בוא נגיד כבר עכשיו שהיום השידור בערוץ 20, שמעון ריקלין בשעה 7, משדר משם, מהמחאה בבלפור. אני מאחלת לו הצלחה, אני קצת דואגת לו. בסדר, זה... סיכון, סיכון שלוקחים... תראה, פעם עמית סגל אמר שכשיש סיקור של הפגנות שמאל, אז סופרים ראשים, וכשיש סיקור של הפגנות ימין, מסתכלים על השלטים ומחפשים מה, איפה הבעיה. אז הנה, תקשורת הימין מגיעה למחאות שמאל. אנחנו רוצים לראות מה קורה שם. חבר'ה, אנחנו עוברים לכמה דקות לראות מה קורה כעת במליאת הכנסת, ואנחנו מיד שווים אליכם. יור מכובד, חברים וחברות, אני רוצה בתחילת דבריי לאחל הצלחה לכל הסטודנטים שנמצאים בתקופה הזו, בתקופה של מבחנים. מבחנים תמיד היו וכנראה יהיו תקופה קשה בחיי הסטודנטים, והשנה יהיו יותר קשים, לא רק בגלל העובדה של הקשיים של המבחנים, אלא בגלל העובדה שמוסדות השכלה גבוהה מקשים במכוון על הסטודנטים. אי אפשר לעבור על סדר היום ולא להתריע על מה שקורה היום בתוך מוסדות ההשכלה הגבוהה. סטודנטים נדרשים לחתום על ויתור סודיות, סטודנטים נדרשים לתת שליטה מרחוק על המחשבים שלהם, סטודנטים נדרשים לטלפונים חכמים, סטודנטים נדרשים לצלם את החדר שבו הם יושבים בכל רגע נתון בלי שתהיה להם אפשרות לקבלת פיצוי גם על הזמן הזה. סטודנטים נמנעים מלצאת אפילו לשירותים. ישנם מבחנים שנמשכים 3 שעות. זה פשוט לא יאומן לאיזה רמה אנחנו יכולים לרדת ואיזה אוזלת ידיים אנחנו נמצאים בתוכה כאן. לכן מהמקום הזה, מהבית הזה, אני רוצה להתריע ולבקש שיהיה דיון מהיר בעניין ושתינתן אפשרות לסטודנטים להיבחן כמו שצריך. אי אפשר שסטודנטים שעובדים קשה כל השנה לא נותנים להם הנחות, לא בשכר לימוד, לא במעונות, לא בשום דבר אחר, מלא אין להם תשתיות, ואחר כך לבקש את כל הדרישות. לא רק זה, אומרים להם, אם אתם רוצים מבחן כאילו פנים אל פנים ותבקשו ציון של כאילו ציונים מ-100, אז אתם צריכים כאילו לעמוד בכל הדברים האחרים, אם לא, אז זה או עובר או נכשל. וסטודנטים צריכים גם את הציונים שלהם כדי להמשיך בלימודים שלהם. אז תודה רבה. תודה. חבר הכנסת חמד עמאר, בבקשה. אדוני היושב ראש, חבריי חברי הכנסת, אתמול קיימנו דיון בוועדת הכלכלה בנושא הקטל בדרכים. מהדיון התברר שמהתחלת השנה יש ירידה של 19% במספר ההרוגים. אבל בשתי קבוצות יש עלייה. במגזר הערבי יש עלייה של 4%, ובנהגי, ברוכבי אופנועים יש עלייה של 26%. לכן מכאן אני פונה לשרת התחבורה. לא יכול להיות מצב שהמגזר הערבי פחות מ-20%
מעורבותו בתאונות דרכים יותר מ-30%. לכן צריך להשקיע בתוכניות יהודיות למגזר הערבי, צריך להשקיע בתשתיות בתוך היישובים במגזר הערבי, על מנת להוריד את מספר ההרוגים במגזר הערבי. ובקשר לרוכבי אופנועים, שמהווים 26% ממספר ההרוגים, חייב להיות תוכנית יהודית לרוכבי אופנוע במדינת ישראל. לא יכול להיות שכמעט כל תאונה של רוכב אופנוע נגמרת במוות של אותו רוכב אופנוע. תודה רבה. תודה. חבר הכנסת אלכס קושניר, איננו. חבר הכנסת מנסור עבאס, בבקשה. אדוני היושב-ראש, אתמול בלילה קיבלנו מסמך חדש מהממ"מ, ובו נתונים על מצב הדיור בשני המגזרים. בעצם זה מסמך שמשווה בין החברה הערבית לחברה היהודית. אני אשתף את חבריי חברי הכנסת במספר נתונים מעט. תוכנית מחיר למשתכן שיווקה עד עכשיו כמעט 164,000 דירות. כמה ביישובים הערבים? 2.9% שווקו בחברה הערבית. כמובן 82... כן, חזרנו מהמליאה, הלל ביטון רוזן מצטרף אלינו, שלום. שלום, צהריים טובים. צהריים טובים. בוא נגיד ככה, קורונה קודם כל, יש את הדיון שמתקיים תמיד, כן סגר, לא סגר. יש חברי כנסת שאומרים, גם אם יהיה סגר, לא נציית. כן, כן, אז חבר הכנסת עידן רול מיש עתיד, החליט להורות לאזרחים, ככה אולי ברוח המפקד, מה שנקרא, כפי שבגל הראשון דיבר יאיר לפיד ואמר אין קורונה, אז כעת חבר הכנסת עידן רול אומר שאם הממשלה תורה על סגר נוסף, אין לה את הזכות לעשות, והאזרחים לא צריכים לצייד לכך. בוא נקרא את הציטוט שלו. כן, אז זה בעצם הציטוט, כפי שאנחנו אומרים, אם הממשלה תטיל סגר, הציבור לא צריך לצייד, כי אין לה את הזכות לעשות את זה. יפה, הוא בבידוד, לא? כן. טוב שהוא מציית לבידוד. הוא בבידוד, כמובן נאחל לו רפואה שלמה שהוא לא יהיה חיובי לנגיף הקורונה. כן, כן, צריך להגיד, שוב, האנשים האלה, נבחרי ציבור, יש להם סמכות. זה לא ייתכן שהם ינהגו ככה, זה בושה וחרפה שככה מדבר חבר כנסת, זה תעודת עניות לכנסת ישראל, וחבל שאמירות כאלה יוצאות, שמישהו יעשה סדר במפלגה הזו. נכון, בסופו של דבר עידן רול נבחר לכנסת ישראל לאחר שכנראה יש לו איזושהי השפעה ציבורית, ואם הוא מנצל בוודא? אותה לפשוט אנרכיה אזרחית, גם הוא וגם יושב ראש מפלגתו, זה באמת עצוב, וזה בעיקר חוסר אחריות, כי אנחנו פשוט, לפי הנתונים שאנחנו מקבלים היום, שיא חדש, שוב פעם, נשבר מבחינת תחלואה יומית, 1,682 נדבקים ביום. וואו. זה כמעט 1,000 יותר מהשיא שהיה בגל הראשון, זה נתונים חסרי תקדים. וכמו שפרופסור לוי אמר, שהוא מנכ"ל משרד הבריאות, אנחנו כרגע נמצאים באיזושהי אופוריה. בעוד שבועיים, שלושה, כנראה, לצערנו, חס וחלילה, חס ושלום, מספר הנפטרים יכול להיות דו-ספרתי ביום וגם גרוע מכך. אז צריך להגיד, ואתמול ראינו שוב, ראינו את ההחלטה של ועדת הקורונה בעניין חדרי הכושר והבריכות, לטעמי שערורייה אחת גדולה. אז צריך להגיד, אנחנו מתקרבים בצעדי ענק למספר 7%. 7% זה היחס. זאת אומרת, יש את היחס בין הבדיקות לכמות המאומתים, וברגע שאנחנו מגיעים ל-7%, זה אומר שבאמת אנחנו כבר... נכון. ממש... זה למעשה גם מפרק את הטענה של אלה שאומרים, יש הרבה יותר בדיקות, אז יש יותר נדבקים. לא, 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 אנחנו בודקים את האחוז הזה, זה האחוז. האחוז הוא גבוה מאוד. היום הוא לדעתי 6 וקצת. 6, כן. ברגע שאנחנו מגיעים ל-7, זה איזשהו קו אדום שהוגדר גם במשרד הבריאות, ואנחנו לא רוצים להגיע למקום הזה, אבל... מתקרבים ל-200 חולים קשים מתקרבים... בוא נדבר בכמה מילים על הוועדה למינוי שופטים ודיינים. יושב ראש הקואליציה היום מצהיר הצהרה שהאמת הפתיעה אותי. כן, אני לא בטוח שהייתה לו ברירה, כי אם אנחנו מבינים נכון, המועמדת מנגד זאת מרב מיכאלי, אז מן הסתם כנראה שטבעי שיתמכו בשקט. גם ברקע הדיווחים שהיא כל הזמן ככה מנסה להריח האם היא רצויה בשורות הליכוד, אז באמת גם הסיעות החרדיות, גם ש"ס, גם יהדות התורה, גם הליכוד וכמובן ימינה הודיעו על תמיכה. התמיכה בחברות בוועדת נכון, הדיינים. נכון, נכון. אני מנסה להבין מה קורה עם בחירת שופטים, על זה עוד לא יצא הכרזה. כמובן שאני לא בקיא לגמרי בפרטים, אבל מה שאני מכיר, אסנת מר כרגע היא הנציגה. היא הנציגה. כנראה שאם בנוסף אלה נציגת האופוזיציה תהיה איילת שקד אל מול שאר האופציות, אז כנראה שגם זה, שם יתמכו. זה מאוד קריטי הסיפור הזה, זה גם מלמד אותנו על כל המאבקים הפוליטיים.
צריך להגיד, ההצבעה היא מחר, וזו הצבעה, מדובר בהצבעה חשאית. מעניין איך זה ייגמר, אבל... תשמע, אחרי מה שהיה בשבוע שעבר עם הוועדה, עם ההצעה של בצלאל סמוטריץ' להקים את הוועדה, אז הערכתי שינסו לסכל את העניין הזה של חברת כנסת שקד כנקמה פוליטית, אתה יודע, אחד נותן לשני והמאבקים הללו. הנה אנחנו רואים, הליכוד מוציא הודעה, יושב ראש הקואליציה וחבר הכנסת מיקי זוהר מוציא הודעה, איילת שקד לוועדה למינוי דיינים. כן, אז אם אני מנתח את זה, בסופו של דבר זה הרע במיעוטו. אין באמת מישהי שכרגע קורצת יותר מאיילת שקד, שנמצאת ככה באופציות בחירה. ובסופו של דבר, איילת שקד... לא נהיה תמימי מבחינה פוליטית. אז אני לא חושב שמרב מיכאלי עדיפה, אני אפילו חושב שהיא הרבה פחות עדיפה. העמדות שלה זה כאשר הליכוד אומר בוקר טוב להגיד ערב טוב. אני לא בטוח שבאמת זה יהיה בשיקולים מקצועיים. אז כן, כרגע התמיכה באיילת שקד... בוא נגיד מילה על מה שקורה בשעה האחרונה, יושב ראש ועד ראשי האוניברסיטאות, ממש לפני שעקלה, יושב ראש ועד ראשי האוניברסיטאות, פרופסור רובין מתפטר ותוקף את השר אלקין, כן? תוקף את השר זאב אלקין ואומר, טורקיה זה כאן. צריך להגיד, פרופסור רון רובין, יש כל הזמן את המאבקים האלה, גם עם מה שקורה עם ועד ראשי האוניברסיטאות וגם מה שקורה עם הניסיון של אלקין, השר אלקין, להכניס את אוניברסיטת אריאל לוות"ת. כל הזמן מאבקים. מישהו פוגע להם, אתה יודע, בכוח הבלתי מוגבל שיש להם. זה בדיוק אותו דבר מה שקורה בפקידות הבחירה במדינת ישראל. מנסים להפגין כוח. כותב פרופסור רובין, תראה, תשמע את המילים. הוא הביע תקווה שהתפטרותו תצית את אש המרד בקרב הסגל האקדמי. אש המרד, ממתי אנחנו... איזה מין שימוש בהתבטאויות כאלה חריפות? טרם חווינו הרס חסר כזה, המונע מאינטרסים פוליטיים צרים. שערוריה, תקשיב, okay. שערוריה. עכשיו, כל הסיפור הזה, וצריך להגיד, וצריך גם שאנשים יבינו, רצים המון דברים. יש שם איזשהו מינוי שלא הוארך, וטוענים שזה בגלל המינוי. קשקוש בלבוש. יש פה את העניין עם אוניברסיטת אריאל. מההתחלה, אני מדברת עוד הרבה לפני תקופת אלקין, לא רצו ראשי אוניברסיטאות, המיליה הזה שחושב שהוא מנהל פה את כל מה שקורה באקדמיה, לא רצה להכניס את אריאל, כי אריאל זה... שטחים, כיבוש, כן, זה לא לרוחם הסיפור הזה שאריאל תהיה חלק ממה שקורה באקדמיה, ולכן הם ניסו לשים רגליים ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, מדברת כבר לפני כמה שנים, השר אלקין מתעקש, אפרופו שאלו למה צריך את השר אלקין בתפקיד שלו, הנה, בגלל זה צריך את השר אלקין בתפקיד שלו, מתעקש ומתעקש ומתעקש, לא נרתע, לא מוכן, זה, ועכשיו הם, ראשי הוועד של האוניברסיטאות, מנסים לייצר פה מאלקין איזשהו דמון, מנסים לעשות לו דלגיטימציה, ולכן ההודעות החריפות האלה, אש המרד, מי ישמע איזה אש המרד? יאללה חברים, תתקדמו, באמת, עם כל הכבוד, אתם שולטים פה 200 שנה בתודעה, אני מדברת על כל מה שקורה עם האקדמיה, יאללה, תתקדמו. אז את מערכת ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל אני מכיר מקרוב, בעברי הייתי פעיל בהתאחדות הסטודנטים, נסעתי באיזשהו תפקיד ציבורי שם, וצריך להגיד את הדברים בצורה הכי שקופה וברורה, ללא שום פופוליזם. ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל מוחזקת על ידי גברים, אשכנזים, שמאלנים. זה דפוס פעולה של עשרות שנים שקיים, ואף שר חינוך לא יצליח להבקיע אותו. היום לראשונה, כמה שצוחקים, משאבי המים והשכלה גבוהה, יש שר שתפקידו להתעסק איתם. אם הוא יעשה את העבודה שלו נאמנה, יהיה פה באמת שינוי משמעותי. היום סטודנט נבחן באקדמיה כמו שנבחנו לפני 100 שנה. האקדמיה לא עשתה צעד קדימה, לא בחשיבה שלה ולא במה שהיא מעניקה לסטודנט, והיא בטח לא היום מכינה אותנו לעולם המקצועי. האמירה של יור ורה חמורה. גם יור המלה, גם יור ורה, גם יור ורם, שזה של המכללות, לא של האוניברסיטאות, פשוט התרגלו שהכוח בידיים שלהם פקידים לגמרי יושבים ונציגים בוועדה. אנחנו רואים את זה במשרד האוצר, במשרד היועמ"ש, בכל מקום. הם מקדמים את האג'נדות הקיצוניות לעתים שלהם, ופשוט מחזיקים סטודנטים כבני ערובה, לא נותנים לאף שר לקדם רפורמה, שזה הדרג שאמור להנחיל את המדיניות שהריבון בחר, ופשוט שערוריה שמתמשכת לגבי שנים. ניסו לעשות מרד, אם את זוכרת, על בנט, שהוא נכון. רצה לשנות נכון. את המל"ג והכניס נציג סטודנטים מההתאחדות, והוא הצליח קצת. הלוואי שהשר אלקין יעמוד על רגליו האחרונות ויגיד, יעמוד. אני הבוס של ההשכלה הגבוהה במדינת ישראל, מי שלא מיישר קו, מוזמן להזיז אותו. שלא יזלזלו בשר אלקין. חברים, פרסומות, אנחנו מיד חוזרים.
שלום, חזרתם אלינו לזמן כנסת. אנחנו כאן במשכן הכנסת, שלום לילד מלכה. שלום וברכה. מייסד האינטרס שלנו, לובי עצמאי בכנסת, נכון? אמת, מיזם אימון המונים, כן. יפה. אז צריך להגיד, אתם בעצם, אתה אומר מיזם אימון המונים, שהבינו, זה לובי שפועל לטובת דברים שבעצם חברתיים, שאתם מאמינים בהם. לטובת מה שאנחנו מזהים כאינטרס של הציבור הרחב, בצד השני יש קבוצות לחץ שמנסות להשיג את האינטרס הצר שלהם, אנחנו כאן בשביל הציבור הרחב. אבל זה חשוב, כי צריך להבין שבכנסת ישראל פועלים המון גופים, המון אינטריגות, וכל אחד מנסה למשוך לכיוון שלו, וזה, בסופו של דבר, זה משפיע על חברי הכנסת. אני לא אומרת את זה כגנאי, כי זה מה שהציבור בסוף, זה השליחות. לבוא לחברי הכנסת, להגיד להם, בין אם זה לובי עצמאי, בין אם זה קבוצת אנשים אזרחים, בין אם זה בעלי חברות, כל אחד אומר את דעתו, כל אחד מנסה לדאוג לאינטרס שלו, של דעתו, הוא הכי טוב, ואני לא אומרת את זה לגנאי בכלל. וחבר הכנסת מקבל החלטה או השר. אמת, הוא צריך לקבל מידע, הוא צריך לקבל נתונים, הוא צריך לנהל ויכוח, להבין למה מה שאומרים לו זה מה שנכון לעשות. צריך אבל להציג תמונה שקולה של הדברים, ואז הם יכולים לקבל החלטה. אז בוא נדבר למשל על דברים שאתם מוציאים לפני כמה ימים. למשל, מה שקורה במשרד החקלאות, נכון? משרד החקלאים, יש לומר. משרד החקלאים. זה צריך להגיד, לא, כי צריך להגיד, זה מצחיק, כי נגיד במשטרת ישראל, אם יש בעיה במשטרת ישראל, אז באים בטענות לשר לביטחון פנים. אם יש בעיה במשרד המשפטים, אז אומרים, השר צריך להגן על השופטים. זו דוגמה שנתתי. אז מה קורה במשרד החקלאות? במשרד החקלאות, מה שקורה זה שהוא באמת משרד החקלאים. כלומר, הוא לא חושב איך הוא דואג לזה שתהיה תוצרת חקלאית לכל אזרחי ישראל. הוא חושב איך לשמור על גילדה קטנה של חקלאים. אגב, לא כולם, גילדה מתוכם, שיש להם את האינטרס לשמר את החוסר תחרותיות בשוק, וזה הולך במחריף מיום ליום, מאז מינוי השר האחרון. אוקיי. אז בוא תן לנו דוגמה, למשל, על ניגודי העניינים שמתרחשים במשרד החקלאות. אלה שוב, בוא נגיד כך, אנחנו עכשיו הולכים לעסוק למשל בביצים, נכון? ביצים למאכל, שאני באופן אישי לא אוכלת כאן טבעונית, אבל יש צריכה מאוד גדולה במדינת ישראל לביצים. אתה יודע, בסוף מדינת ישראל, הממשלה צריכה לדאוג שמחירי הביצים יהיו כמה שיותר זולים. מה קורה בפועל במשרד החקלאות? אז קודם כל, בפועל מחירי הביצים בישראל הם החמישית הכי יקרה בעולם. וואו. במחירי ביצים, נתחיל בזה. זה נובע מזה שמונעים יבוא, יש כל חקלאי מקבל מכסה לכמה ביצים הוא יכול לגדל בשנה. אסור לו חס וחלילה לחרוג מזה. וככה זה מתנהל עכשיו. מה שמדהים שגילינו עכשיו, זה שמנכ״ל משרד החקלאות מצהיר בהסדר ניגוד העניינים שלו, שיש לו מכסות לייצור ביצים, שמהן הוא מרוויח 14 אלף שקל בשנה, ואף על פי כן, הייעוץ המשפטי אומר לו, אתה יכול לעסוק בנושא הזה. אבל אני רק אזכיר, השר הקודם, אורי אריאל, לא היו לו מכסות. לאחותו היו מכסות, ואסור עליו לעסוק בזה. מה קרה? מה השתנה? רגע. לשר הקודם, אורי אריאל, יש דין אחד, ולמנכ״ל משרד החקלאות דין אחר. זה שאלה אם באת בשביל החקלאים או בשביל הציבור. אם אתה בשביל החקלאים, יש דין אחד. אם אתה בשביל הציבור, זה ניגוד עניינים. ויש יועץ משפטי שהוא גם מסמן, אתה יודע, איפה עובר הקו הנכון, כלומר, מה הדרך הנכונה. כן. מעניין אותי עדיין לשמוע מה תהיה התשובה שלהם לפער הזה בין השר שם, והם אומרים, 14 אלף שקל זה לא הכנסה גדולה. בשנה, ולכן אנחנו מאפשרים לך לעסוק בזה. אלו, לאורי אריאל לא הייתה אף הכנסה. שקל הוא לא ראה מזה. עכשיו, אלעד, לפני שאני אפנה לדבר איתך על השר החדש שוסטר, אני רוצה ככה, בשביל יותר לחבר ככה את הסיפור. מה עכשיו אנחנו בלבלים את השכל על ניגודי עניינים? תסביר לי איך זה בסוף מתבטא בכיס של האזרחים. דוגמה הכי פשוטה שיש. יש עכשיו דיון על האם להגדיל את מכסות ייצור הביצים או לא. ככל שיהיו יותר ביצים, על פניו המחיר ירד. נכון, שוק חופשי. כאילו שוק חופשי, פה אנחנו לא בשוק חופשי, אבל בשוק חופשי, ככל שיש לך יותר מוצרים, המחיר יורד, תחרות. לא רק, גם האיכות שלהם יכולה לעלות, אנחנו מדברים היום על 18% סלמונלה, זה המון. נכון. אז דברים כאלה יכולים להשתנות. עכשיו, ככל שלמנכ״ל יש מכסות ייצור ביצים משלו, האם הוא ירצה להגדיל את כמות הביצים? האם הוא ירצה לאפשר יבוא? כנראה שיהיה לו אינטרס אחר. כנראה. שאלה שכונה לפתחו, הוא צריך להכריע מה הוא עושה עם זה. לכאורה. ואז בסופו של דבר, אם מקטינים את המכסות וכולי, האזרחים נפגעים בכיס רסמי, ואמרת... בכיס ובבריאות. ובבריאות. ואמרת, איזה מקום אנחנו בעולם? הביצים בישראל הם המדינה החמישית הכי יקרה. מטורף, זה נתון מטורף. זה נתון מטורף, אני גם אזכיר, מי שצורך הכי הרבה ביצים, בסוף זה חלבון לשכבות החלשות. צריך לומר את זה. זה מקור חלבון מרכזי, השכבות החלשות, מי שהכי נפגע מזה זה הן.
בטח בתוך מצב של 20% אבטלה במשק. אוקיי, עכשיו מה קורה עם השר שוסטר, השר החדש מכחול לבן? עכשיו, השר שוסטר הוא חבר קיבוץ מפלסים. קיבוץ שיש לו, לא לולי הטלה, לולי פטם, מיליון כאלו בשנה. יש לו, יש להם רפתות חלב, יש להם גידולי שדה, יש להם גידולי עדרים ופירות. וכל הדברים האלה, הם דנים עכשיו, האם להקטין מכס, להוסיף מכס, לסבסד תמיכה ישירה, אז וי, הוא אישר עכשיו למועצת הלול לשלם 4 מיליון שקלים ללולנים שלא יגדלו עופות. כן, הוא משלם שלא לגדל. זה המצב. עכשיו, על פניו, הקיבוץ שלו, והוא מקבל כסף מזה. זה בלתי נתפס. וגם הוא נוגע בכל הנושאים, כלומר, דיברת על רפתות, הוא בגלל תפקידו, שר החקלאות, הוא מתייחס גם לעניין החלב. הוא אמור לקבוע כמה מכסות חלב ייצרו בשנה. זאת אומרת, וכמו שאמרת, זה מגיע באמת לאזרחים, בכל השכבות, ובעיקר לשכבות החלשות במדינת ישראל. השכבות החלשות מוציאות המוצרי יסוד הכי הרבה. מתוך מה עושים, אלעד, מה עושים? והנה, והתחלנו מה זה לובי עצמאי. בשביל זה צריך לובי עצמאי, בשביל למנוע את ניגודי האינטרסים האלה, ובסופו של דבר, להוזיל עלויות לציבור. אז א', קודם כל, זה מעניין שלמנכ״ל יש כבר הסדר ניגוד עניינים, לשר שנכנס חודש לפניו, ועדיין אין הסדר ניגוד עניינים. עוד לא הסדירו מה הוא יכול לעסוק, מה הוא לא יכול לעסוק, בינתיים הוא עוסק. אני כן אגיד שיש גם דברים שמתקדמים בינתיים. בחוק ההסדרים הקרוב, שר האוצר קידם בצורה משמעותית, מעבר לתמיכה ישירה, כלומר, כל ענף הצומח, פותחים לתחרות, יש יבוא חופשי של דברים, ואז אפשר לסבסד חקלאים שמגדלים. זה עושה שכל. אני אזכיר שחברת הכנסת שרן השכל בקדנציה הקודמת עוד נלחמה בוועדים, יש כל מיני מועצות צמחים, מועצות זה, כן. מועצת צמחים, ועד לולים, ועד זה, ועד זה, ועד זה. כל מיני ועדות שכבר, אתה יודע, זה באמת מימי המפאי, וזה עדיין נשאר במדינת ישראל. אלעד מלכה, תודה, תמשיכו לעשות עבודה טובה. תודה רבה. אנחנו נמשיך לעקוב אחרי הדברים שאתם עושים, כי זה באמת חשוב, ונתעדכן גם בזה. אגב, אני רוצה עוד פעם להגיד, היועמ"שים משחקים פה, היועצים המשפטיים של המשרד משחקים פה משחק כפול לחלוטין. קשה מאוד להסביר את זה, חוץ מסטנדרט כפול, קשה להסביר מה קורה פה. איך שר אחד מקבל יחס אחר, ושר אחר מקבל יחס, זה פשוט לא נתפס. מדהים. חוץ מהבדלי אג'נדה, אני לא מזהה. אגב, מצב של השר הנוכחי יותר חמור. לשר הקודם לא היה דברים משלו בכיס. לשר הנוכחי יש. מדהים. טוב, נמשיך לעקוב. אלעד מלכה, תודה. טוב, חברים, כפי שאתם רואים, באמת, אנחנו נעסוק בתוכנית הזאת גם בדברים הללו, כי זה בסוף, מה שקורה בכנסת ישראל, בסוף, זה התכלס. אנחנו מיד נדבר עם טל גלבוע, מיד תצטרף אליי פה לשידור. אני רוצה להזכיר היום, טל, את יכולה להגיע, טל גלבוע, אנחנו מחכים לך. אני רוצה להזכיר שהיום אנחנו נשדר מהמחאה בבלפור, מחאת השמאל, אפשר לומר, בשעה 7, שמעון ריקלין יהיה שם בשטח, ולדעתי יהיה מאוד מעניין, תישארו איתנו. שלום טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים. שלום יערה, מה נשמע? בסדר. בוועדת שרים ביום ראשון, כל יום ראשון מתכנסת ועדת שרים, החוקים עולים להצבעה שם, לאחר מכן זה עובר לטרומית, לאחר מכן זה עובר לקריאה ראשונה, שנייה ושלישית במליאה, בין לבין זה גם עובר לוועדות הכנסת. אז השלב הראשון זה ועדת שרים, ביום ראשון עבר בוועדת שרים החוק שידוע בכינויו חוק קאיה. נכון. קאיה, כלבתו של ראש הממשלה שכבר נפטרה, נכון. אבל החוק עדיין על שמה, אז מה זה חוק קאיה? חוק קאיה זה בעצם תיקון לפקודת חוק הכלבת. חוק הכלבת קיים במדינת ישראל משנת 43, וואו. מימי המנדט הבריטי, מאז הוא לא שונה. ובעצם מה שהוא אומר זה שהיום אם כלב נשך, או כלב שאמרו שהוא נשך, כדבר הזה באמת אנשים השתמשו בזה לצורך סכסוכי שכנים, נקמות אישיות וכו', הוא מיד אוטומטית נכנס לעשרה ימים להסגר הרשותי. כל כלב, את מכירה את הבית שלי, את מכירה את הכלבים שלי, להוציא כלב מהבית, מהמקום... ישאלו איך אני מכירה. מכירה, הכרתי. ניגוד עניינים. יצא לי להכיר. כל כלב שאת מוציאה אותו מהמקום הבטוח שלו, מהמשפחה שלו, ומכניסה אותו להסגר רשותי, נביחות, כלובים, פתאום הכלב בכלוב, הוא לא נמצא עם האנשים האהובים שלו. כל מי שמגדל כלב יודע את העניין הזה, זה משפחה. זה פשוט חלק מהמשפחה. בעצם התיקון של החוק אומר שמעתה אפשר יהיה לעשות תצפית כלבת בבית. מה שזה אומר, שאם היום יש תלונה על כלב שנשך, במקום להוציא אותו להסגר הרשותי... אם הוא חוסן.
רק כלבים מחוסנים. רק כלבים מחוסנים, זה חשוב. זו בכלל לא שאלה. כלב שלא מחוסן חייב להיכנס להסגר. אנחנו חלילה לא מעמידים פה את הציבור בסכנה. ממש לא, אחרת החוק גם לא היה עובר. ובעצם אנחנו יכולים לעשות תצפית כלבת בבית, זה אומר שהכלב נמצא 10 ימים בתוך הבית, הוא לא יוצא, והוא נמצא במקום הבטוח שלו. וראינו שאפשר להסתדר גם כמו בתקופת סגר הקורונה, וזה פשוט מדהים. אנחנו קוראים, בעצם שרן השכל, זה חוק של שרן השכל, יש לפרגן לה, 5 שנים היא נלחמת על החוק הזה, סוף סוף הצלחנו להעביר אותו. הוא נקרא חוק קאיה, מכיוון שקאיה הייתה כלבה מלאת אהבה, אבל גם טיפה לא צפויה, והיא נשכה את הבעל של ציפי חוטובלי, של השרה. זה וגם התפרסם בזמנו, אנחנו מדברים לפני 5 שנים. נכון, ונשכה גם את שרן השכל מגישת החוק, והיא נכנסה להסגר ל10 ימים, היא כבר הייתה כלבה מאוד מאוד מבוגרת. בדיוק אתמול דיברתי עם הווטרינר הרשותי של ירושלים, וקוראים לו דוקטור אסף בריל, והוא אומר לי, צריך לקרוא לזה חוק קאיה ודוקטור בריל, כי הוא בעצם זה שהכניס אותה להסגר, וזה היה, הוא אמר, זה היה מראה ממש שובר לב, לראות כל יום את יאיר ואבנר מגיעים להסגר. כל יום, מדברים איתה, נמצאים... קיבלנו סקופ. כן, נמצאים איתה ומלטפים אותה דרך הסורגים, זה מאוד מאוד קשה, ואת זה אנחנו מונעים, והדבר השני זה בעצם שזה לא מיום ההסגרה. עד גם היום, זאת אומרת, אם כלב נושך ומכניסים אותו, הבעלים אומר, עוד יום, מנסה למשוך, אולי עם המשטרה, אולי 3 ימים, ואז ממשיכים את 10 ימים, ואנחנו עושים שכל, 10 ימים מיום הנשיכה. זה, כאילו, זה מאוד הגיוני, אבל כל דבר כזה צריך לעבור בחקיקה, וצריך להגיד, חברת הכנסת שרן השכל הביאה את החוק הזה לפני 5 שנים. לפעמים, ולא מעט פעמים, חוקים לוקח להם אפילו 5 שנים להגיע לוועדת שרים. אני רק רוצה שתבינו, אם היום הכנסת מתפזרת, אם היום אין כנסת, החוק הזה חוזר אחורה. נכון. הוא כאילו נמחק והוא צריך לעבור עוד פעם בוועדת שרים. כלומר, ככה עוברים חוקים. לפעמים חוק עובר מאוד מהר כי הוא דחוף, ולפעמים זה מתעכב ככה. הוא יעבור בעזרת השם בטרומית, ואחר כך יגיע לוועדות, קריאה ראשונה, שנייה, שלישית, ואני מקווה שהוא יעבור ממש בקרוב, כי זה חוק חשוב. בואי תספרי לנו ככה, את מסתובבת המון פה בשבילים של הכנסת, הכנסת היא מסובכת מאוד, אני יכולה להיות פה 10 פעמים ועדיין לא להבין איך זה, מה קורה פה, אז את מסתובבת פה הרבה בכנסת, במשרד ראש הממשלה, את כבר ככה מתחילה לשחות בכל העניינים, גם הפוליטיים, גם ה... תדעת, לפעמים צריך רק לסדר, רק להדק משהו, רק זה, ולהגיע להסכמה, ובסופו של דבר, תספרי לי את, עובדים פה עם בני אדם, בסופו של דבר. עובדים פה עם בני אדם, ואני חייבת להגיד לך שכל יום כשאני קמה בבוקר, אני אומרת, מודה אני על התפקיד הזה, כמה הוא חשוב, כמה הוא קריטי, כמה באמת, את יודעת, הדברים שהם מסתעפים, שהם בין המשרדים, משרד החקלאות, משרד להגנת הסביבה, משרד האוצר, צריך מישהו שפשוט יכוון את כל הדבר הזה, ומה שנקרא, יהיה עם יד על הדופק כל הזמן. והתפקיד הזה נותן לי את האופציה, הוא גם במקום מאוד מאוד חשוב, משרד ראש הממשלה, זה הרבה כוח, הרבה חשיבות, הרבה אנשים מסתכלים על זה, מקשיבים, ובסך הכל הצלחנו להגיע, 1.5 חודש אני בתפקיד, הצלחנו להגיע באמת להישגים מדהימים. הכפלנו גם את תקציב העיקורים, שהוא זעום, זעום במדינת ישראל. חתולי רחוב מתרבים ללא היכר, הם גם פוגעים בבעלי חיים אחרים, וגם פעילים שמשלמים על זה מכספם. אנשים לא מבינים, יש אנשים שעובדים באמת לילות קיימים, ופשוט מטפלים בבעלי חיים ברחוב. אז סוף סוף לתת קצת מנוחה, לתת טיפה קלה, ואני כל כך מאושרת ושמחה. וניתן לפנות אלייך, יש לך מייל של הלשכה, וניתן לפנות אלייך לעניינים של קשורים בעלי חיים. המייל שלי פתוח לכולם, הוא כתוב בפייסבוק, הוא כתוב באינסטגרם, הוא כתוב בכל מקום, כתוב בטוויטר, כתוב בכל מקום. אני באמת מאמינה שקשר בלתי אמצעי זה הדרך הכי טובה לפתור בעיות. הנה, העברנו את זה הלאה. טל גלבוע, יועצת ראש הממשלה לענייני בעלי חיים, תודה. תודה רבה לך. אנחנו יוצאים לפרסומות, מיד חוזרים. וסגן שרת התחבורה בהווה, הרב אורי מקלב, התפטר מתפקידו כחבר כנסת וסלל את דרכי לכהן כחבר בבית הזה. עם כניסתי לתפקיד, כנסת ישראל נפרדה לעת עתה מאחד המחוקקים הטובים ביותר שהיו בה. סיין הנוכחות בבית הזה ומחוקק מצטיין פעם אחר פעם. הרב מקלב, השארת לי נעליים גדולות שאני עדיין צריך לאמוד אותן וללמוד כיצד להשתמש בהן.
לצד התודה לך, הוא לא עזב, כמחוקק. לצד התודה לך אני מרגיש חובת התנצלות לבית הזה על עזיבתך הזמנית. לפני כ-12 שנה, ברכה כבר יש לי. לפני כ-12 שנה נבחרתי לראשונה לכהן בתפקיד ציבורי, לכהן כיושב ראש סיעת יהדות התורה בעיר פתח תקווה. שנה קודם לכן הוצע לי תפקיד שונה, תפקיד הכי לא פוליטי שיכול להיות, לנהל את סניף עזר מציון בפתח תקווה. הייתי אז בחור כבן 32, לאחר שעברתי סדרת ראיונות ובדיקות התאמה, נקבעה לי פגישה עם יושב ראש הארגון, הרב חנניה צ'ולק. ביני לבין עצמי התחבטתי רבות, האם לקחת את התפקיד הזה. וביקשתי לדחות את הפגישה עם הרב חנניה צ'ולק. בארגון אומנם הסבירו לי שקיום הפגישה עם הרב צ'ולק אינו מותנה בתשובה חיובית מצידי. אבל הרגשתי שסדר יומו המדוקדק של הרב צ'ולק היקר חשוב מדי בשביל שאבזבז את זמנו על פגישת עבודה שאינה ודאית. לאחר לבטים ארוכים החלטתי שאני הולך לשאול דעת תורה ולהתייעץ עם מורי ורבי באותם ימים, הרב יעקב אדלשטיין, זכר צדיק לברכה. הרב אדלשטיין, רבה של רמת השרון במשך קרוב ל-70 שנה, היה סולם מוצב ארצה שראשו מגיע השמיימה. ראשו בתורה ותפילה, אבל רגליו נטועות עמוק ארצה עם היהודי הפשוט הפונה אליו בשאלות קטנות וגדולות. אני לא מספר על התייעצות עם מורי ורבי כדי להשלים עוד פרט בסיפור חיי. אני מספר על תובנת חיי. כשהגעתי להתייעץ עם הרב אדלשטיין, הבנתי מה זה דעת תורה. למתבונן מן הצד, התייעצות עם תלמידי חכמים נראית חלילה כמו משהו פרימיטיבי, כמעשה של חוסר דעת המעיד על אי יכולת חשיבה עצמאית. ההפך הגמור הוא הנכון. מי שנחשף פעם לחוויה הזאת, יותר נכון מי שטעם וזכה להתייעץ באמת עם אנשים שמעשיהם מרובים מחוכמתם, יודע שאין חוויה אינטלקטואלית גדולה מזו. לפעמים די בשאלת ברור אחת שמבקש הרב לברר בשיחה, כדי שהשואל יבין שגם צדדי הספק הם בכלל לא מה שהוא חשב בהתחלה. כל העוסק בתורה לשמה, אומר רבי מאיר במסכת אבות, נהנים ממנו עצה ותושייה. עצה מתלמידי חכמים איננה כניעה. עצה ממי שעוסק בתורה לשמה איננה כפייה, זאת הנאה. ועל ההנאה הזאת חשוב לי לספר. ההנאה הזאת היא למעשה המצע הנצחי של מפלגת יהדות התורה בה אני גאה להיות חבר. הרב אדלשטיין, שהיה אז קרוב לגיל 80, שמע את לבטיי ובענווה גדולה סירב להכריע ושלח אותי להתייעץ עם מרן הרב שטיינמן, זכר צדיק לברכה. בן 91 היה אז הרב שטיינמן. נכנסתי לביתו הצנוע בבני ברק. מרן נשען על הסטנדר בביתו, שמע את ששמע, חשב מעט והשיב לי בשלוש מילים: אתה לא חייב.
מילותיו הספורות הספיקו לי כדי לחשב את צעדיי מחדש. לא נפגשתי עם הרב צ'ולק, ומסיבותיי סירבתי להצעה המרגשת להיות חלק מהמפעל המדהים עזר מציון. כעבור שנה שוב הלכתי לביתו של הרב אדלשטיין. הפעם ההצעה הייתה להתמודד ברשימת יהדות התורה בפתח תקווה. הסוף ידוע. ההחלטה הייתה להיענות לחיוב להצעה. וכעבור למעלה מעשור בזירה המונציפלית הגעתי לכנסת ישראל. אבל אני לא מדבר על הסוף. אני מדבר על כל הלומד תורה לשמה נהנים ממנו עצה ותושייה. באותם ימים אשתו של הרב אדלשטיין שכבה בבית חולים כשהיא על ערש דווי. כדי לפגוש את הרב נסעתי לבית החולים תל השומר בניסיון למצוא זמן פנוי אצלו למצוקותיי. אני יודע להעסיק אדם מבוגר בדילמות אישיות וזוטות ביחס להתמודדות. טוב, זה היה חבר הכנסת אליהו ברוכי, חבר הכנסת חדש, נאום הבכורה שלו, הוא חבר כנסת של יהדות התורה. עוד נעקוב, עוד נראה. אני רוצה לדבר איתך עכשיו, אורלי רפפורט, תודה שחזרת אלינו אגב. אני רוצה ככה כמה מילים על דברים שהיו היום בוועדת הפנים והגנת הסביבה. דיון שעסק בשירות בתי הסוהר. בואי קודם נראה את הדברים של חבר הכנסת, סגן שר לביטחון פנים, גדי יברקן. הוא דיבר שם בוועדה דברים מאוד מאוד חשובים, על גם על חלופות מעצר וגם על, על בכלל על ברמה האישית שלו, בתור ילד, איך הוא גדל ואיך הוא הגיע להיות חבר כנסת. מעניין מאוד, בואו נראה. בנושא של קטינים, אני חושב שהנתונים מספיק מדברים, שיש מעל 70% מילדים שביקרו בכלא אופק, חוזרים לכלא בוגרים אחר כך. וואו. זאת אומרת שהשיקום לא שיקום. כמה בני נוער היום באופק נמצאים? כיום באופק יש כ-60 נערים. רובם המוחלט הם במעצר. חלקם הקטן יחסית הם שפוטים. אבל עדיין זה נושאים ש... מה הזמן המעצר היחסי? כלומר, עד שהם מגיעים באמת למשפט? כמה זמן הם יהיו שם במעצר? יש, גם חשוב להגיד שהמערכות עושות המון המון עבודה, משום שהכלא לנוער אמור להכיל כ-240 נערים, והיום יש שם רק 60, זאת אומרת יש ירידה, נעשתה פה עבודה רבה ומאומצת של הרשויות, של הרווחה, של החינוך, אבל עדיין לא מספיק. עצם במעגל של מעצר ימים, בתי המשפט, בכלא אופק, מגיעים מעל קרוב ל-1,000 איש בשנה. נערים, שזה כן. אלה שמגיעים לבתי המשפט. יש כאלה שאלפים שעדיין לא מגיעים לבתי המשפט, שמשתחררים רק מיד אחרי, כי יש להם חלופת מעצר, או שלא מגישים נגדם, לא מבשיל עדיין לכתב אישום. שמה שמעניין הוא, שרובם המכריע, הם נמצאים שם על עבירות רכוש. מה זה אומר? אני, כן. ולכלוא ילדים בגלל שזה עבירה, זה חינוך. חוסך שבטו שונא בנו נאמר במקורותינו אבל עדיין הפתגם הזה לא יכול להתאים לעידן שבו אנחנו נמצאים בשנת 2020 בשנת 2020 עכשיו החינוך שיטת החינוך צריכה להתאים לעידן שבו אנחנו נמצאים בעידן שבו אנחנו נמצאים מחנכים על העצמה שהילד יכול לפרוח שהילד אין לו גבולות יכול להצליח במקום זה אנחנו קולעים ילדים בני 14 שהטעות הראשונה שהם בחייהם פגשו שוטר כי הם התחטפו אליו ומישהו עשה או כמובן אנחנו לא מזלזלים בעבירות חמורות אחרות קשות שאין מה לעשות צריך לעשות בנושא הזה טוב עושה הוועדה וטוב עושה גברתי שעוסקת בנושא הזה לי היה חשוב מאוד לבוא היום באמת להגיד את הדברים האלה משום שהנושא הזה הוא לא עניין של קהילות, עדות, דת, ערבים, יהודים. אנחנו חיים באותה מדינה וחייבים לדאוג לחלשים שלנו, למוחלשים, כי האנשים האלה, הם יש להם עוד קין ברגע שהם נכנסים למעצר או לא את זה, או משתחררים. צריך לבדוק איך אנחנו מוודאים שהחצר האחורית שלנו לא תהיה עמוסה בדברים שאנחנו לא רוצים להתמודד איתם. אלא אנחנו לא יכולים לברוח מזה, צריכים להתמודד עם זה.
וההתמודדות היא זה שלכל אזרח מגיעה הזדמנות שנייה, בוודאי בוודאי לאותם אנשים. אתה מעודכן לגבי החלופות שיש לגבי בני נוער? כי אני יודעת שיש שני מתקנים. אני מודע, אני יודע, אני לא רוצה לפרט כרגע מה המדיניות שלנו במשרד המתכננים, אבל אני מודע וזה מה שאני עושה, כפי שתיארתי בתחילת הפגישה, קורא כל חומר שיש, היו ועדות שהתקיימו בנושא של חלופות מעצר לנערים, לקטינים, אני פוגש בימים אלה את כל המומחים האפשריים, היום בשתיים אני הולך לפגש עם אורית אדטו, מי שהייתה נציבת שב"ס, אז אני הופך כל אבן. אני יודע שבין למקום שבו אני נמצא היום כסגן שר וחבר כנסת, לבין להיות אולי באחד מאותם נערים, זה צומת אחד לפני. טוב, זה חבר הכנסת סגן השר גדי יברקן. צריך להגיד, הוא אומר שם דברים מדהימים, הוא אומר שם שבכלא אופק ירדו מ-200 עצורים ל-60 עצורים. זה עבודה מאוד מאוד קשה עם בני נוער כדי שלא יגיעו למקומות האלה. הוא מדבר פה על חלופות מעצר, הוא מדבר על פתרונות שצריך לספק לנערים בני 14 ו-15. צריך לספק להם את הפתרונות. והוא מדבר גם ברמה האישית שלו על חישוב הצעדים. הוא אומר במילים אחרות, בקלות הייתי יכול להגיע להיות חלילה, לא רוצה להגיד עבריין, אבל... אבל כן, גם עבריין. נוער בסיכון או כל דבר אחר. קודם כל, אני רוצה להגיד על הוועדה הזאת, שטוב שהסיחו לנו קצת את הדעת מדברים אחרים שקורים, ובאמת, אני חושבת שוועדה כזאת מוכיחה באיזושהי רמה, שיש לנו עוד חיים שצריך להמשיך אותם. זאת אומרת, יש הרבה דברים שאומרים, לא, עכשיו אנחנו בזמן משבר, זמן חירום, אז לא נתעסק בשום דבר. המשבר חירום הזה לא ברור כמה זמן הוא יימשך, ואי אפשר לא להמשיך להתעסק בחיים עצמם. נכון. אז קודם כל טוב מאוד שממשיכות הוועדות וממשיכים עוד דברים לקרות, והתירוצים האלה לא עולים שוב ושוב. בהתייחס לנושא שהוא דיבר עליו, זה בהחלט נושא כאוב ומצער. זאת אומרת, אנשים, יש ילדים שגדלים בסביבה שהיא מאוד מאוד קשה. זאת אומרת, מאוד קשה, ועצם זה שהם נמצאים בסביבה הזאת, היא בעצם, הסביבה מעידה אותם לפורנות, אני מחפשת את הדרך, את המילים הנכונות להגיד את זה. ובאמת ילדים כאלו, ברגע שנוצרת להם איזושהי מסגרת חינוכית או חלופית, אני שירתתי בבסיס מחווה אלון. הכרתי את בסיס חוות השומר. זה נוער. דומה למה שמדברים עליו כאן, שכן הגיעו לשירות, ובעצם שם משקמים, עוזרים להם להשלים בגרויות ודברים כאלו. אם הייתה אופציה כזו לבני נוער, להוציא אותם מהסביבה שלהם שבעצם מדרדרת אותם, או לא לוקחת אותם למקומות טובים, ולא בית כלא, ולא בית מאסר, אלא באמת סביבה חינוכית שתעזור להם, זה יהיה טוב לכל החברה שלנו. צריך להגיד שלפעמים החברה או הממסד מגדיר את הנער או את הילד כנער בעייתי, כנער בסיכון. ולפעמים אנחנו מפספסים פה בני אדם כל כך, באמת, הרי מכל אחד יכול לפרוח משהו, וילד בן 14 שהופך להיות עבריין, זה לא, בוא נגיד שהוא חיפש את המקום הזה או שזה הייעוד שלו בחיים. זה בדיוק המקומות שאפשר לשנות את הגורל של אותו בן אדם, להפוך לו את הגורל. הנה חבר הכנסת יברקן, סגן שר במדינת ישראל, מדהים, מדהים, מדהים. אבל זה בדיוק הגיל שצריך להפוך את הגורל, וזה הכל במסגרת ובתקשורת. ודיברנו אתמול עם אנשי תנועות הנוער. יש עכשיו הגבלה על תנועות הנוער, גם אימון שלא עובר, גם כל הסיפור של לא רוצים שהם יעבדו בקפסולות. צריך להגיד, זה מענה למשל לנערים, ולכן נכון. זה כל כך חשוב שנערים, הרי הנער יסתובב בכל מקרה אני היום. אני רוצה אגב לקשר לזה גם את נושא העובדות הסוציאליות. נכון. זאת אומרת נכון. שעכשיו המאבק שלהם בין היתר המענה שהם נותנים לבני נוער מהסוג הזה בדיוק, שביתה של שבוע כבר, באמת הם עובדות... גם, צריך להגיד גם. גם, הן עובדות בתנאים בלתי אפשריים. צריך לזכור, כמו שאמרנו קודם, החיים ממשיכים וצריך לדאוג לדברים האלו גם, וזה גם, כמו שאמרת, בני הנוער, אבל צריך לקחת בחשבון שהבני נוער שאנחנו מדברים עליהם, אלו לא בני הנוער של תנועת הצופים, ולא של הנוער הלובד. יש גם, ואל... יש גם. לומד הרבה פעמים, עכשיו... אלו לא מסגרות שהם נכנסים אליהם. יש אומרת, גם, אבל... אין ספק אבל שהתעסוקה הזאת של תנועות הנוער, היא בהחלט נותנת משהו לילדים, לחבר'ה צעירים, תעסוקה ערכית. זאת אומרת, היא גם מעסיקה אותם שהראש שלהם לא ילך לכיוונים שלא צריך, וגם מקנים להם שם ערכים בדרך כלל, שזה דבר מאוד מאוד יפה וחשוב. אני רוצה להגיד לך בהקשר הזה שפעם ההגדרות של נוער בסיכון היו סביב ילדים בפריפריה, נערים בפריפריה.
וזה התחילו שם, גם העזרה, גם העזרה של משרד החינוך והעיריות, התחילו שם, בפריפריה, ואז היום, זה כבר נמצא בכל הארץ, כי הבינו שיש בכל מקום מה שמוגדר נוער בסיכון. שאני אומרת, נוער בסיכון, זה לא, זה לאו דווקא מדובר בעוני קשה מאוד, זה גם, אבל לאו דווקא לפעמים במשפחות מאוד מבוססות, נוער שהולך לאיבוד, פשוט הולך לאיבוד, כי המערכת קשה איתו, כי הוא לא, כי גיל מבולבל וכו', וצריך לעזור לנערים האלה, וזה מגיע לנשירה מהלימודים, וזה מגיע לאי-גיוס לצהל, וזה מגיע להמון מקומות. ופה מדינת ישראל באמת צריכה לסייע. עכשיו, לגבי מה שאת אמרת, לגבי הוועדות שמתקיימות, עם כל הפופוליזם שאנחנו רואים בתקשורת, שאומרים, למה עכשיו עוסקים, לא עוסקים בקורונה, ועוסקים דווקא בזה, אז אני רוצה להגיד לצופים, פופוליזם נקי. הוועדות בכנסת וגם בהצבעות עוסקים בהכל, פשוט עוסקים בהכל, צריך לעסוק בהכל, המדינה ממשיכה להתקיים, זה לא ש-120 חברי כנסת עכשיו יושבים על הקורונה, יש ניהול הקורונה, יש ראש ממשלה, יש שר בריאות, שר אוצר. זה הכי בלט בדיון על ההחזרי מיסים, על הזה של נתניהו. נכון, זה הכי נכון. בלט שלא אי אפשר לדבר על זה בתקופה כזאת. נכון. כמו שאת אומרת, 120 חברי כנסת, סליחה, ועוד שרים בממשלה, ועוד הממשלה הלא, לא, בוא נגיד, לא קטנה, לא, לא רזה שלנו, לא מצומצמת שלנו, בלשון המעטה. הם לא מתעסקים רק בקורונה, לא כולם נכון. מתעסקים בקורונה, ויש גם חיים עצמם שצריך להמשיך לנהל. נכון. זה שזה פותח מהדורות כל ערב, זה לא אומר שאלה... זה עדיין הנושא הכי חשוב במדינת ישראל כרגע, זה המשבר שצריך להתנהל איתו. אגב, אתמול ישב פה חבר הכנסת בועז טופורובסקי ואמר לי שיש גם תאונות דרכים, ושתאונות דרכים זה מגפה יותר קשה מהקורונה. את יודעת, בקשר לקורונה, שמעתי בדרך לכאן על 28 תלמידים שנדבקו כי עשו מסיבת סיום לא מאושרת. כמו בשבוע שעבר ברעננה. בדיוק. דברים כאלה שקורים, אגב, אם מדברים על הקורונה והשלכות של קורונה ודברים כאלה, פתיחת חדרי כושר, לא פתיחת חדרי כושר, כן כנסות, לא כנסות, ההורים של הילדים האלה, שידעו שהילדים שלהם הולכים למסיבה הזאת מבחינתי, אותם צריך לקנוס. הצופים לא שומעים, אבל אנחנו שומעות פה ברקע את הקריאות מבחוץ, מהמחאות. יש כל הזמן מחאות מחוץ לכנסת, ואנחנו שומעים את זה ברמקולים, בטונים מאוד גבוהים. צריך להגיד, כל הזמן מחאות מחוץ לכנסת, גם של בעלי עסקים, גם של אנשי התיירות, אנשי ההפקה וכו'. ואני מזכירה שיש גם גם את ההפגנה היום מצוירת. ההפגנה מול בלפור. מעניין אוטובוסים, המימון, זה הולך להיות שם. נכון, שאלה מאוד יפה לגבי המימון, אבל הפיכה הצרפתית, המהפכה הצרפתית. אנחנו שכפץ ולפידים, לא עלינו, כן? הולכים להוריד את המבצרים ואת ה... אגב, הבסטיליה במהפכה הצרפתית, היו שם בסך הכל 7 אסירים. זה הפך לסמל. אבל זה היה, זה הפך לסמל שלהם, ואמרתי שוב, אחר כך הגיעה אלימות, פגיעה בחלשים, טרור, היה שם ממש טרור בצרפת. אני רוצה להגיד לה, אנחנו לא רוצים להגיע לשם. דיברנו על ריקלין, אם אני נתניהו ומשפחתו, אני מוצאת איזה בית מבודד באזור אחר בארץ, ונעלמת משם. את מחייכת? לא. אני לא הייתי לוקחת סיכון כזה, זה נראה לי נורא מפחיד. אני רוצה להגיד שאני מאוד חוששת לשלומה של משפחת נתניהו, אני לא אומרת את זה בציניות. כמות השנאה, את יודעת, אנחנו גם רואים את זה בעיקר, אני רואה את זה בעיקר בטוויטר, כמות השנאה, התינופת, הגידופים שיוצאים נגד משפחת נתניהו, זה משהו שאני לא מצליחה להכיל, אני לפעמים קוראת את השורות, ואת יודעת, יש דיונים ענייניים בטוויטר, יש אי הסכמות, ואנחנו כל הזמן באי הסכמות, והשיח הזה הוא בדמוקרטיה, הוא בריא והוא טוב. עד שזה מגיע לגידופים, להסתה, ואז אומרים, מי שמסית זה ראש הממשלה, תשמעי, מה שאני נחשפת ברשתות החברתיות, זה כמו דם שיוצא מהעיניים, זה מחריד, זה מזעזע. את מבינה שאני... ועכשיו, אני אומרת את המילים האלה, יגידו, הנה, זה הדף מסרים, הם מסיתים, הם מפלגים, לא, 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 חברים, תסתכלו על עצמכם, תסתכלו על המילים שאתם כותבים, את הקריאה לאלימות המוצרת של אנשים שנושאים אליהם עיניים, זה מחריד, וזה מחריד, ואני לא זוכרת כזאת הסתה נגד בגין קרו רוצח, כן? אבל אני לא זוכרת כזאת הסתה נגד ראש ממשלה ומשפחתו. משפחתו, איפה ארגוני הנשים, ואיפה כל הפמיניזם, ואיפה כל הקשקושיאנה הזאת, ברגע שפוגעים באשת ראש הממשלה ובבן שלו ובבנים שלו,
אני לא רואה את כל הארגונים. המעניין הוא שכולם חוזרים לתקופת יצחק רבין, זיכרונו לברכה, אבל שם שוכחים שמדובר באיזשהו קומץ של אנשים, מגל אמיר סביבתו, כל המפעילים, מה שהיה שם, בלי להיכנס למה שהיה שם. כאן יש לך מדינה שלמה שמסיתים אותה נגד ראש ממשלה, וכולם בלהבות ונכנסים לעניין הזה. אגב, מה זה מדינה? אני רואה תקשורת ברובה. תקשורת. ואני רואה ארגוני שמאל רדיקלי. ארגוני שמאל שה... האוכלוסייה בשמאל מאוד מאוד מושפעת. אנשים שאני מכירה, אינטליגנטים, באמת, תארים מכל העולם, עבודות רציניות. זה לא מעיד עליהם. מגיעים לדבר על נתניהו מאחורי מקלדת, ואת לא מבינה מאיפה זה יוצא בכלל. תראי, מה... זאת אומרת, זה לא אותו בן אדם שאני יושבת ומנהלת איתו דיון אינטליגנטי, שפתאום כותב את הדברים האלה מאחורי מקלדת. כן. מה מדהים בכל הסיפור הזה? זה מחאת האליטיסטים, כן? עכשיו, יש את המחאה האותנטית של עצמאים, בעלי עסקים הקטנים ובינוניים, אותנטית, אמרנו את זה בפתח הדברים, בפתח השידור, אמרנו את הדברים. ומי שהשתלט להם על המחאה, אותם אנרכיסטים, אותם אלימים, זה איזושהי אליטה מדושנת, אנשי הפנסיה התקציבית, שהם פשוט השתלטו להם... אגב, עכשיו החוק של שרן השכל, נכון? עולה לקיצוץ הפנסיה התקציבית. אני דיברתי איתה על זה פה בשידור בשבוע שעבר ובאותו יום, ואמרתי לה שחייב להיכנס, אני אומרת את זה אגב לכל חברי הכנסת, חייב להיכנס לעניין הפנסיה התקציבית. אני סקפטית, יש יותר מדי אנשים שלא רוצים לפגוע באינטרס של אותם מקבלי פנסיה תקציבית, אבל העניין הזה אני אומרת... חלקם משרתים בכנסת ובממשלה. חד משמעית, אבל העניין הזה אני אומרת, תשימו לב טוב לקריאות שיוצאות מאותם מחאות, לאלימות, לבריונות, לקריאה לאלימות, להסתה. זה משהו שאני לא מצליחה להבין, ומשום מה, אני לא רואה הרבה מחאה בתקשורת. אני שומעת, אני מבינה את הקריאות, אני לא מבינה את הלגיטימציה שהיא מקבלת בתקשורת, בין אם התקשורת המיינסטרים עם תרוצי הטלוויזיה, ובין אם הרשתות החברתיות, כשאנחנו מדברים היום על סתימת פיות ואיזה פוסטים יורדים לאנשי ימין בפייסבוק על זה שכותבים שאין עם פלסטיני, עושים ניסוי כזה, כן, הנה, מורידים מוחקים. את הפוסט, אתם, אין חרדים, פוסט נשאר. אני רוצה לסכם את הדיון הזה. נניח. שרוצים לעשות פה הפיכה ושראש הממשלה יתחלף. הולכים לבחירות, אנחנו בדמוקרטיה, הרי הם לא רוצים דיקטטורה, הם אומרים שאנחנו בדיקטטורה, הולכים לבחירות, מי יבחר? אז מה אתם בלבלים לנו את השכל כל היום עם הפיכות ועניינים? אתם לא מקבלים את הדמוקרטיה הישראלית, אתם לא מקבלים את תוצאת הבחירות, אז אתם רוצים לעשות הפיכה אלימה? בושה וחרפה. אין לי מה להגיד, זה אנשים שלא יודעים מה זה דמוקרטיה. בושה וחרפה, ואי אפשר לא לחזור לנושא הקורונה. אנשים שהולכים להפגנות. שימו, שמרו על מרחק, שימו מסכות, תשמרו עליכם. אני בשבוע האחרון, מי שאומר לי שהוא היה בהפגנה, אני לא מוכנה להתקרב אליו. לא מוכנה להתקרב. צודקת כל מילה. פרסומות, חברים, מיד חוזרים. איתנו חבר הכנסת אנדרי קוז'ינוב, יש עתיד תלם, שלום. שלום יערה. אתה חבר כנסת חדש, 3 חודשים פה במשכן. נכון, איך... עדיין לא מת את המסדרונות. כן, איך מתמודדים עם כל, אתה יודע, נכנסתם ישר לתוך המשבר הקורונה וכל האימותים בין הקואליציה והאופוזיציה. בסדר, סערה, עוד, כן? עוד סערה בדרך. לא מתרגשים. מתרגשים, עוד סערה בדרך. האמת שהנאום הראשון במליאה היה מאוד מרגש, גם נאום הבחורה, מאוד מרגש, אבל בסוף צריך גם ללמוד את העבודה. אני לא קופץ ישר להגשת חוקים, אני לומד את המטריה, לומד גם את המגזר שלי, את הציבור שלי. בסוף עובד, עבודה פרלמנטרית רגילה מעבר לכל הסערות הפוליטיות. הגשת חוקים זה לאו דווקא דבר טוב, אתה יודע, כל הזמן מנסים לצייר את זה כאילו זה דבר טוב. אני לא בטוחה שזה דבר טוב. הגשת חוקים טובים שצריך להגיש לטובת הציבור. טוב, בוא נדבר על משבר הקורונה. ראיתי אתמול את... בכלל, יש תקיפות, גם יושב ראש יש עתיד יאיר לפיד, גם יעלון, מהצד שלכם, כל הזמן מתקפה. אתמול לפיד... אגב, אני רוצה להגיד לך משהו. יאיר לפיד היה הראשון בתקופה האחרונה שדיבר על המחאות האלה, שדיבר על אלימות. הוא אמר, עוד יהיה אלימות ברחובות. הוא הזהיר מאלימות. כן, כן, הוא הראשון שאמר, הוא אמר את זה גם... הוא ציפה שלא תהיה אלימות, הוא הזהיר אליבאי ולא תהיה. הוא דיבר על זה ראשון אצל בן כספית ברעיון, ואמר, עוד יהיה אלימות, ובן כספית אמר לו, זה הכותרת, ולמחרת הוא גם דיבר על זה בישיבת סיעה, והתחיל הגל הזה של, הנה מגיעה האלימות. את רומזת שזה היה מכוון? לא, לא, אני, תראה, קודם כל, בפוליטיקה שום דבר לא מקרי.
קודם כל, אם אנחנו כבר הפכנו את הרעיון. לא, בסוף הייתי גם, 11 שנה כתב צבאי, גם אני יודע לי רעיון. אני גם מפרגן. בפוליטיקה שום דבר לא מקרי, אם כבר אתה שואל אותי בערכה הפוליטית שלי, שום דבר לא מקרי. כלומר, ברגע שיאיר לפיד מדבר על זה, ויש גופים משמאל שזה, וחבל לי אגב שגופים משמאל מדברים ככה, אז זה מה שיוצא, אבל בוא תגיד לי אתה. אני לא מכניס את זה, גופים משמאל, גופים מימין, בסוף, כל המטרה שלא תהיה אלימות. מחאה פוליטית, כל מחאה פוליטית היא לגיטימית. ברגע שזה גולש לאלימות, אנחנו לא שם. אתה רוצה להגיד לי שאני לא אראה חברי כנסת מי יש עתיד היום במחאה, אותה מחאה שאמרו שיעלו עם לפידים ושכפצים על לבית ראש הממשלה? ייתכן שתראי, אני לא יודע. ייתכן שתראי, אני לא יודע. בסוף זה החלטה, בסוף זה החלטה של חבר כנסת. מבחינת המחאה בבלפור, אני תומך במחאה הזאת. היום ספציפית, אני לא אהיה שם מטעמים שלי. אבל בסופו של דבר, בעיניי... יש שם קריאה לאלימות מוצרת. אני לא תומך בשום קריאה לאלימות, משום צד. עכשיו, באווירת ההסתה שקיימת באופן כללי, זו אווירה לא בריאה, לאף אחד מאיתנו. בסופו של דבר, יש קריאות מכאן ומכאן, אני מתנער מכל הקריאות לאלימות. מחאה פוליטית, מחאה לגיטימית, מכל צד שהוא, אוקיי? ברגע שיש קריאה לאלימות, אני לא שם. קריאה לאלימות לא בבית ספרנו. אבל בסוף אנחנו צריכים גם להיזהר, אנחנו צריכים לדעת, בסופו של דבר, שאנחנו כולנו, בסופו של דבר אנחנו מדינה אחת. וקריאה לאלימות, והסתה מכוונת, מכל צד שהוא, בסוף. עכשיו, את יכולה להגיד לי, זה עניין של ההגדרה. מה זה הסתה? מצד הזה או מצד הזה? אני לא ממהרת לדבר על הסתה, אבל במקרה אני הזה... אני לא אכנס פה. שמעתי את המארגנים, אומרים, אנחנו נבוא עם לפידים. מה זה הפסטיליה? אתה בטח יודע מה זה המהפכה הצרפתית, מה הכוונת המשורר? כולנו מבינים מה כוונת המשורר. זה ממש... מהפכה נגד המלוכה, עכשיו. באלימות. מהפכה בהגדרה היא באלימות. עכשיו, מה שאני אומר, מחאה פוליטית. נגד שלטון מושחת זו מחאה פוליטית לגיטימית. גלישה לאלימות זה לא דבר לגיטימי. בעיניי, כל מה שקורה פה, היום, את לא חושבת ככה? למה? לא, אני לא חושבת ככה. אוקיי, אני חושב, אני לא. אבל אתה מוזמן לספר לי למה. אבל שוב, אנחנו ניכנס לאותו ויכוח. לא, למה מושחת? אנחנו נתחיל. בואי. בעיניי, הטבות מס זה שחיתות ציבורית. הטבות מס זה שחיתות ציבורית. בעיניי, כל סיפור הצוללות שלא נחקר, זה שחיתות ציבורית. נחקר אבל הצוללות. לא נחקר הצוללות. נחקר הצוללות. אז אני כנראה מבולבלת. מה שראיתי בדיווחים בתקשורת, חלק מהחקירות האלה נעצרו מכל מיני טעמים, גם טעמים מדיניים, כי לא רצו להיכנס לפינות האלה. אבל בסופו של דבר, הרבה סוגיות בצוללות לא נחקרו. עכשיו, אני לא אומר לך ראש ממשלה אשם או לא אשם. תודה. אני רק אומר שזה צריך להיחקר. וזה גם מה שנפל, אגב, בכנסת, בתמיכת הקואליציה. כל מה שקורה פה מסביב, אוקיי? מפרשת מיליקובסקי, כל הדברים האלה, בעיניי זה דברים שהם ראויים להיחקר, וזה נעצר ברמה הפוליטית. אתה בעד לחקור הכל? שיחקר. שיחקר. גם הממד החמישי שיחקר. גם הפגישות של יאיר לפיד עם נוני מוזס שיחקר. הכל שיחקר. ממד החמישי. גם חוק ישראל היום שיחקר. אגב, ממד החמישי, נו באמת, את מרימה לי להנחתה. ממד החמישי מתי זה נולד? תוך כדי בחירות. את לא חושבת שזה מה... סליחה. אגב, אם את אומרת ששום דבר... חבר הכנסת פוז'ינוב, אני מבקשת ממך. אם את אומרת לי... מדובר בדוח מבקר המדינה. שאמר מה? שום דבר. אגב, לגבי בני גנץ, הוא לא דיבר שם על בני גנץ. ספציפית, הוא דיבר על המשטרה והמכרזים. טוב. אוקיי? כן. על המשטרה והמכרזים. אם את אומרת לי שבפוליטיקה הכל מכוון וזה צץ במערכת הבחירות, בבקשה. אז בוא תן לי לשים את העובדות. דוח מבקר המדינה קבע שהיה רכש, אגב, מדברים על הצוללות כתהליך רכש בעייתי, אז פה היה תהליך רכש בעייתי במשטרת ישראל, ובדוח מבקר המדינה נקבע שהחברה לא נקבו בשמה בדוח, מהסיבות הברורות. אגב, המבקר לא בודק חברות עסקיות כי זה לא תפקידו. הוא בדק את המשטרה. לא, הוא בדק את המשטרה. הוא בדק את המשטרה. עכשיו תפקידה, המבקר מעביר את הדוח הלאה ותפקידו של המשטרה לחקור. לא סתם ממלא מקום פרקליט המדינה, דן אלדד, ביקש בסוף פברואר לפתוח בחקירה, והחומר עבר ללהב 433, שמשום מה תקעו את זה 4 חודשים משטרת ישראל, ולא חקרו את הנושא. וכמה חקירות נמרחות בנושא, גם ראש ממשלה וגם השרים. תסלח לי, חבר הכנסת זוגי שינוב. זה עניין של שנים ושנים. אתה צריך להיות נגד המריחות האלה של המשטרה, ואני אסביר לך, רק לפני כמה שבועות נחקרו עוזרות בית במעון ראש הממשלה על ידי להב. ואת מניחה, לדאוג לזכויות נבחרי הציבור. אתם צריכים לדאוג לזכויות הנחקרים גם כשמדובר בעובדות מעון ראש הממשלה, וגם לדאוג שמשטרת ישראל לא תתייע חקירות. אגב, הממד החמישי לא קשור אליך היום. שנייה. ופה את מכניסה הרבה מאוד רמיזות והרבה מאוד הנחות יסוד. זה מתוייך, וזה מתוייך, וזה מתוייך, וזה בטח מתוך כוונה פוליטית כנגד ראש הממשלה. לא, אני אומרת שיש פה אכיפה בררנית וסלקטיבית גם במשטרת ישראל, וזה מדאיג אותי מאוד כפי שזה צריך להדאיג אותך. והביקורת היא לגיטימית, גם לי יש ביקורת על אלימות המשטרה.
קרה בחלק מהאירועים. אוקיי, גם לי יש ביקורת. כן. אבל בין הביקורת הלגיטימית לבין ההנחת יסוד שהמשטרה מתייכת או מתייחת, מה היה נכון? מתייחת. מתייחת. מתוך מניעים פוליטיים, בעיניי זה דווקא לא ראוי. טוב, אני עדיין חלוקה לך בנושא הזה, בוא נדבר רגע... נסכים שלא להסכים. כן. בוא נדבר רגע על הקורונה. היום עידן רול, חבר כנסת, אתה צריך להגיד, אתה נציג תלם, נכון? בתוך סיעה משותפת עם יש עתיד. במקור עם יש עתיד, עידן רול הוא מיש עתיד, אבל היום הוא כותב בטוויטר שאם יהיה סגר לא צריך לציית לו. אני אישית מסתייג מהדבר הזה, מהאמירה הזאת. אוקיי, אז זה חשוב מאוד. למשל, מה דעתך על מה שקרה אתמול עם הבריכות ומכוני הכושר? הייתי שם, הצבעתי בעד. הצבעת בעד, אתה בעד הפתיחה. נכון. ואתה לא מרגיש שבתור חבר ועדה אתה עלול לסכן את אזרחי מדינת ישראל? בואי אני אשאל אותך שאלה. כן. את נוהגת? כן. ברגע שאת עולה על ההגה, את לא מרגישה שאת עלולה לסכן חיים של מישהו? בוודאי שכן. בסופו של דבר את נוהגת? תגיד, יש משהו במסרים שהעבירו לכם על העניין של תאונות דרכים? כי אתמול ישב פה חבר הכנסת בועז טופורובסקי ואמר לי את אותו דבר, הוא אמר לי תאונות הדרכים יותר גרוע ממגפת הקורונה. זאת האסוציאציה הראשונה, כי בסופו של דבר, תקשיבי, נניח, את לא נוהגת, אוקיי? אני נוהגת, נוהגת. את נכנסת לאוטובוס, הציבור נכנס לאוטובוס, נוגע במשטחים, יותר מ-20 אנשים באוטובוס קרוסלה הזאת, כן? כן. הציבור נכנס לסופרים? כן. נכנס לסופרים, יש כן. נתוני הדבקה, בואו כן. נסגור את כל הסופרים. לא. אז שוב, יש פה גם עניין של איזון מול היכולת הכלכלית של הציבור להתקיים. נכון. בסופו של דבר, מה שהיה בוועדת קורונה, אם משרד הבריאות היה בא ומציג נתונים חד משמעיים, חותכים לגבי חדרי כושר והבריכות, אז יכול להיות שההחלטה הייתה אחרת. אומר לך משרד הבריאות, אתה צודק, אתה צודק, חבר הכנסת קוז'ינו, ויש לכם את העמדה, ויש לכם גם את הכוח בוועדת הקורונה. אתה צודק, אבל לא יספנו מספיק את הנתונים. בוא נסגור שבוע, ועוד שבוע נדון בזה שוב. בסופו של דבר אנחנו, בסופו של דבר אנחנו מסכנים את הציבור. זאת הנחה. אנחנו מסכנים את הציבור גם כשעולים על ההגה, וגם כשנכנס, הציבור נכנס לסופר, וגם כשהציבור מסתובב חופשי ובפארקים ובים, הים פתוח, למה הבריכות במילונות פתוחות? והבריכות הציבוריות סגורות? מסכימה איתך. אותו דבר, משרד הבריאות. עכשיו, ברגע שמשרד הבריאות בא ואומר, יש לנו 35 נתוני הדבקה בחודש וחצי, בסך כל חדרי הכושר, מתוך 1,500,000 כניסות של המנויים, עכשיו, שם זה מנותר, אתה גם יכול לדעת מי יושב לידך, אתה גם זה מנויים. אתה אומר, אוקיי, זה הנתונים, בסופו של דבר, אם אתה שומר מרחק, ואם אתה נשמע להנחיות, ויש תו סגול, תכניסו תו סגול, אבל למה לסגור את כל הענף על סמך נתונים לא... מדויקים? לא, הם מדויקים, אבל לא מספקים. לגבי הבריכות, אין אף לא מקרה אחד. אין, אני מוכח, אומרת לך ש... מוכח, אני אומרת ואת, לך... ואת יוצאת מנקודת מבט, לא, סופר אני, שמרנית, אני מסתכלת, על... אני... זה ניהול סיכונים, בסוף זה ניהול כן. סיכונים. אנחנו כולנו מנהלים פה סיכונים. ואגב, ראש הממשלה מנהל פה סיכונים. כן. אני חולק על הניהול סיכונים שלו, אבל יש פה גם ניהול סיכונים. אתה לא יכול לחלוטין, אתה יכול לסגור את כל המדינה, מה שגם נעשה בהתחלה כצעד נכון. אוקיי? כן. אתה יכול לסגור את כל המדינה ברור. מתוך חשש אולי שזה יקרה. אבל גם לציבור יש אחריות, גם לקברניטים יש אחריות, גם לנו יש אחריות. נכון. ולהגיד שאנחנו עצינו עכשיו צעד לא אחראי על זה שהצבענו, ואפשרנו ל-140,000 משפחות להתקיים, זה גם, זו אמירה שהיא בעייתית בעיני. אז לגבי הנתונים, רוצה להגיד שיש נתונים בעולם שמדברים על זה, אבל אתה צודק, משרד הבריאות לא סיפק את הנתונים מספיק, ועדיין יש לי תחושה שיש פה המון מניעים, מניעים פופוליסטיים אולי, אבל אתה יודע, יש אחרי, במקרה שלכם, בניגוד לפקידים, יש סמכות ויש גם אחריות. אז אני מקווה שוועדת הקורונה, אם חלילה, חלילה, חלילה תהיה הדבקה המונית, אני אגב לא חבר קבוע. בוועדת הקורונה. אבל בכל זאת הצבעת, ולכן האחריות. צריך להגיד, במקומות סגורים שיש גם את העניין הזה של נשיפה, כפי שיש בספורט, מתעוררת הסכנה, וגם מדובר פה, נגיד, על בתי תפילה, על בתי כנסיות ועל מסגדים וכו'. לכן גם החברינו חרדים התקוממו נגד זה. הם התקוממו נגד כמות ההגבלה, כמות האנשים בבתי כנסיות. בוא ככה, אנחנו לקראת סוף הרעיון, אני רוצה לשאול אותך ככה דברים שאתה רוצה לקדם, בכל זאת רעיון ראשון בזמן כנסת, דברים שאתה רוצה לקדם בכנסת ישראל שחשובים לך. יש, תן לנו שניים. יש לא מעט דברים הכי חשובים נכון לעכשיו, כן. הדבר הכי חשוב. כן. אם כבר בתקופת קורונה ואנחנו מדברים על חוק סיוע כלכלי שאנחנו אמורים לדון בו בעוד כשעה. נכון. את יודעת מה נופל, איפה נופלים שם בין הכיסאות האנשים ואיזה כן. אנשים נופלים שם? מתחילת הקורונה, לצורך העניין, מתחילת ספטמבר 2019 ועד היום הגיעו כ-8,000 עולים לארץ. שזה בערך 6,200 בתי אב.
הם כולם זכאי סל קליטה, הכל טוב ואיפה. כן. רק מה הסל קליטה נגמר? רק מה שהם לא רכשו שפה, כי האולפנים זה סבבה, אבל אחרי אולפן א' אתה לא מסוגל לדבר. אתה לא מסוגל לדבר כי ככה זה. עכשיו, למצוא עבודה כרגע עם נתוני אבטלה דהיום, אי אפשר. מה קורה? הם מתקיימים מהתמיכה של משרד הקליטה. מבורך. מה הכסף של התמיכה? 2,400 שקל למשפחה. אף אחד לא מסוגל להתקיים מזה. אנחנו עכשיו דורשים, אגב, עובדים עם דוד ביטן, יושב ראש ועדת קליטה מהליכוד. הוא עושה עבודה מצוינת. אני אומר לך, שמעתי כל כך הרבה דברים טובים על העבודה שלו. הוא עושה עבודה מצוינת בתחום. אנחנו עובדים ביחד לפתור את הסוגיה הזאת, או להאריך את סל הקליטה לאותם עולים, לפחות למספר חודשים, לתת להם קצת אוויר לנשימה, להרים ראש מעל המים. או לפתור אותם למה שנקרא תקופת ההכשרה להבטלה. כי יש פה דבר ייחודי. בסופו של דבר, העולים האלה גם לא יכולים לצבור את תקופת ההכשרה הנדרשת של חצי שנה, כדי שיקבלו את ההבטלה. אז אם לכל השאר, הממשלה עכשיו, לכל המובטלים, מעריכה את דמי ההבטלה עד יוני 21, דווקא הקבוצה הקטנה הזאת של 7,000 איש, היא זאת שנופלת בין הכיסאות. דווקא הקבוצה הכי חלשה. מדינת ישראל צריכה דווקא בתקופה הזאת לעודד קיבוץ גלויות. אתה נותן פה מספרים 200, לדעתי. 250 אלף עולים לפי הערכה של הסוכנות בחמש שנים הקרובות אמורים להגיע. וצריך להיות פה בדיוק, ואנחנו צריכים תמיד לעודד את העולים. כל הכבוד, יישר כוח. תודה אגב, רבה. תודה על המחמר. תשמע, אני עדיין מאמינה שבפוליטיקה יכול, אתה יודע, זה אומנם בדעות חלוקים, אבל יש המון דברים שמשתפים פעולה, כמו שאתה משתף פעולה עם יושב ראש הוועדה ביטן. זה בטוח. וזה חשוב מאוד. נחלוק, נמשיך לחלוק על הממד החמישי ועל הקורונה ועל המדיני. אבל יש גם דברים שאנחנו פותרים וצריכים לפתור. אנדרי קוז'ינוב, יש עתיד תלם, תודה רבה שהיית איתנו. תודה. אנחנו עוברים למליאת הכנסת כרגע. באמת בלי ספק שזה נקודה מאוד מאוד כואבת. אני במשך שנים הייתי בבתי כלא, לא בתור אסיר, אלא בתור חזן, בתור פעיל ציבורי שמגיע שם לדרוש ולתת שיעורים והרצאות. אז באמת התנאים שם הם באמת לא קלים. אני מבין שהם עדיין נמצאים באנישה, אבל אחרי הכל יש גם כן את הצד האנושי שלנו, של העם היהודי שצריך להתחשב, כפי שציינתי את חזז שאומרים ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא, יהיה דברים שאי אפשר למנוע, כמו אותם דברים שגם הבאתי לכאן כשאילתה לשר התקשורת בעבר, על נושא של כרטיסי החיוג של האסירים, שהזמן בתוך הכרטיס הוא מאוד מועט, אבל המחיר שלו מאוד יקר, מול כל מיני תוכניות שקיימות, בעולם התקשורת חייבים לבוא לקראתם. השר הסביר לי בזמנו שיש מכרז ושהוא ינסה לפתוח את המכרז, אבל לא ראינו התקדמות בנושא הזה. ואני מרבה לשוחח עם אסירים דרך הטלפון שמתקשרים אליי, אני מאוד שמח לשוחח איתם ולשמוע את המצוקות שלהם. אחד המצוקות שהם דיברו איתי, ואני מעלה את זה גם כאן, וחשוב שגם כן ידעו מהנושא הזה חברינו בכנסת, הנושא של המיזוג בחדרים. ישנם חדרים שיש שם 7-8 אסירים עם שני מאווררים, זה פשוט בושה וחרפה. אסור שדבר כזה יקרה, למרות שבעצם הם מרצים עונש, אבל צריך להיות גם כן אנושיות. לא היינו עושים את זה לבעלי חיים. ואני זוכר שבאחד הדיונים ניסו להביא לכאן איך שמובילים את בעלי החיים. אז יש כאן הרבה אנשים שיש להם דאגה לזכויות הבהמה, לזכויות החיות, תנו לחיות לחיות. אז אני חושב שגם כן מינימום נדרש זה לתת לאנשים, למרות עברם הפלילי, שעל כך הם מרצים את העונש, את המינימום שבמינימום, והיום הסגן זה בכלל לא תנאים. הדבר האחרון שאני רוצה גם כן לומר מילה טובה על שירות בתי הסוהר, וגם כן המפקד העומד בראשם, הלא הוא אשר וקנין, על עבודה מצוינת במניעת חדירת הנגיף לתוך שערי בית הכלא. לאסירים המשתחררים אני רוצה לאחל תמיד שלום ולא להתראות. תודה רבה חבר הכנסת משה אבוטבול. חבר הכנסת מתן כהנא, בבקשה. אולי חבר הכנסת סונדוס סאלח נמצא? טוב, חבר הכנסת משה אבוטבול כרגע נעם במליאה, מצטרף אלינו חגי רזניק, שלום. שלום יערה, שלום לצופים. אני ככה, שם המשרד, מנכ"ל המשרד לחיזוק וקידום קהילתי. אכן כן. נכון? איך במשרד? אתה צריך תרי בתפקיד. אני תרי בתפקיד. תחת השרה אורלי לוי אבקסיס. נכון, תרי בתפקיד, הייתי עד לא מזמן מנכ"ל משרד הבינוי והשיכון, ויש לי אתגר אדיר תחת השרה אורלי לוי אבקסיס.
לייצר ולבנות משרד שמטפל בכל התחומים שקשורים לקהילה, גם בעצמה וגם במניעה. תן לי קצת, תן לי קצת. לפני שאנחנו מדברים על, על 105, על הדוח המאוד מאוד חשוב הזה, ואנחנו רוצים לעסוק בו בהרחבה, תן לי קצת מהיוזמות, צריך להגיד, לגלגו ואמרו, ואמרו שפה משרד וכו'. אני רוצה לשמוע את העובדות, אנחנו מתייחסים עניינית, אנחנו לא במסביב. אז קודם כל, כל הכבוד, זאת התייחסות נכונה. באמת המשרד לחיזוק וקידום קהילתי, יש לו שתי זרועות, זרוע העצמה קהילתית וזרוע המניעה. בוא נדבר רגע על מה היחידות שכפופות אלינו. אז קודם כל יש לנו יחידה סטטוטורית שנקראת הקרן לחילוט מסמים. היחידה הזאת לוקחת כסף מלוכלך מהרחוב ומחזירה אותו חזרה לרחוב בפרויקטים חברתיים. אנחנו מדברים על 30 מיליון שקל. אנחנו מדברים על הרשות למלחמה בסמים ואלכוהול. תגיד 30 תופות... מיליון שקל לאט, כי זה חשוב. חשוב מאוד. זה כסף כל של, שקל חשוב של אנשים... שיחזור לרחוב. כסף שבא, כסף מלוכלך שחוזר לרחוב ומציל נפשות ומציל דמים. אנחנו מדברים על הרשות למניעת סמים ואלכוהול, שלתוכה התווספו כל תוכניות המניעה הלאומיות, אם זה עיר ללא אלימות, אם זה תוכנית מצילה וכו' וכו'. אנחנו מדברים על יחידת 105, המאור, שהמערך הלאומי להגנה וטיפול לילדים ונוער ברשת, לפגיעה בהם. גם 105, היחידה המשטרתית, גם יחידה אזרחית, אבל גם דסק שותפויות, כי בסוף כשילד נפגע, נדרש טיפול הוליסטי, גם מול הרווחה וגם מול החינוך. וגם מול משרד הבריאות, ואנחנו באופן כללי מאמינים בחיבוריות, לא משרד שעומד סטנד אלון. צריך להגיד, 105 נוצר לפני שנה בערך, יחידה שהוקמה לפני שנה, ויש רשמים מאוד טובים על היחידה הזאת כרגע, זה גם אמרת משטרת ישראל, אבל גם אזרחי. עכשיו בוא נצלול לדוח, יצא דוח על פגיעות מיניות של ילדים, בוואטסאפ ובזום, אנחנו נחשפנו בתקופת הקורונה בגלל ההתפתחות של הזום להמון המון מקרים, פשוט פגיעות מיניות בילדים ונוער. לגמרי, אז באמת לא סתם השרה לוי אבוקסיס שמה את יחידת המאור כחלק מהמשרד, כי בסוף גם בתקופת הקיץ, שזה בחידוד וגם באופן כללי, בעידן שאנחנו נמצאים, ועכשיו בעידן הקורונה זה מקבל יתר סט, צריך להבין, האיום המשמעותי על ילדים הוא במרחב המקוון, במרחב האינטרנטי, זה איום שהרבה פעמים אנחנו לא חיים אותו, אנחנו הרבה פעמים לא רואים את זה, אנחנו חלקנו הורים, אני הורה ואני מניח שגם הצופים בבית, חלק גדול שצופה בנו הם הורים, ואנחנו לא נמצאים ביום יום שעה שעה עם הילדים ברשת, ובתקופת הקורונה ובתקופה של הקיץ, האיום הזה הוא גובר, זה זמן אגב כן להזכיר להורים ולילדים לחייג 105, זה זמין 24 שעות ביממה, 7 ימים בשבוע, ובאמת המוקדנים שלנו גם במערך האזרחי, גם במערך המשטרתי יענו ויתנו את הטיפול. עכשיו לגבי הדוח שהזכרת, הדוח המאוד מאוד חשוב, באמת מרגע שנכנסנו למציאות של קורונה, כבר בגל הראשון של הקורונה אנחנו רואים גידול סופר משמעותי בפניות למוקד לפגיעות בזום. הזום, מי שלא מכיר, זאת פלטפורמה של ריבוי משתתפים שמשמשת גם ללימוד מרחוק, גם לאירועים חברתיים אחרים שהם אירועים חברתיים, רבה משתתפים, כולנו אני מעריך, או חלק גדול מהצופים משתמשים בזום, ואנחנו עדים לאירועים של פגיעות מיניות, של הפצת תוכן פדופיל. אז אני רוצה ככה, לתת איזושהי דוגמה, כי אני מכירה שיחות שעושים שיחות ועידה, אפילו משפחתיות, ראיתי שהיה בזמנו משפחת גולדין שדיברה על הדבר הזה, ופשוט... מצליחים באופן, זה סייבר וכו', זה פשוט פריצה. פורצים לתוך שיחה ומשדרים תוכן או פורנוגרפי, לפעמים גם טרור אגב, זה לא קשור לנושא, אבל לפעמים גם כל מיני עניינים של טרור, חמאס, כל מיני ארגוני טרור ואחרים עושים גם את הדבר הזה, וזה פגיעה ממשית בילדים ונוער, ממשית ממש. ממשית ממש. לגמרי. יצא לי ממשית ממש. אז בוא נדבר על הממצאים של הדוח. בסדר גמור. אז באמת אנחנו רואים שחלק גדול מהפניות הגיעו אחרי, זאת אומרת, האפליקציה הזאת של זום, היא הייתה אפליקציה שהיא יותר שמישה בממד עסקי. היא פחות הייתה שמישה בביתים חברתיים ובביתים חינוכיים. ואנחנו קיבלנו בתקופה של חודשיים 115 פניות בנושא וואו. זום, שחלק גדול, יותר מ-50%, הן פניות בעלות גוון מיני. זה יכול להיות הפצה של תוכן פורנוגרפי, זה יכול להיות ניסיון לדבר עם קטינים לאחר מכן, ובאמת צריך, וזה, זה, זה, זה זמן טוב, זמן המרכז, זהו זמן טוב לוודא. הגורמים המבוגרים שנמצאים, זה יכול להיות בבית, זה יכול להיות מערכות החינוך, זה יכול להיות גורמים מוסדיים אחרים, שעושים שימוש, כשקטינים עושים שימוש באפליקציה, לנקוט את משנה זהירות בכל מה שקשור לביטחון מידע, לראות שכל אישור משתמשים שנכנסים פנימה לתוך האפליקציה, אתה בתוך הזמנת השיחה, אתה מאשר משתמשים, לוודא שהמשתמש הזה הוא משתמש בטוח,
ומעבר לזה, לוודא שעין מבוגרת תהיה בתוך הדבר הזה. אגב, חלק גדול באותו דוח שאת מצביעה עליו, חלק גדול מהפניות היו פניות על ידי מבוגרים, על ידי צוותים חינוכיים. זאת אומרת, כן נעשתה הקפדה, אבל אנחנו לא יודעים מי לא פנה. ברור. ולכן שוב, הפנייה ל-105, הפנייה אלינו למוקד 105, למשרד לחיזוק וקידום קהילתי, הוא קריטי. זה יכול להיות ילדים שחשים נפגעים ויכול להיות הורים. עוד תופעה בקיץ, כן. שלא צריך להרחיב אותה בהעברה של ההודעות, אבל נחשפנו גם לתופעה שחזרה על עצמה, שנקראת תופעת הלוויתן הכחול. ילדים מקבלים ברשתות חברתיות משימות, שלבים של משימות. זה אפליקציה או שזה משימה לא, שעוברת? לא, זה משימה שעוברת ומשתמשת ברשתות חברתיות. זה יכול להיות בוואטסאפ, זה יכול להיות במדיומים אחרים. זה משימה שעוברת והיא גובלת בסיכון חיים ממש לפעמים. ממש, אנחנו רואים שבסוף חלק מהמשימות יכולות להגיע עד כדי כך שהמשימה הסופית היא משימת התאבדות. וואו. עכשיו, מצד אחד אנחנו לא רוצים לעורר מצוקה, כי זה יכול לעורר עניין ולייצר איזשהם תופעות, אז אנחנו באמת מבקשים לא להעביר את ההודעות. זאת אומרת, אם הנערים או הילדים או ההורים רואים שיש הודעה, לא להעביר את ההודעה הלאה, אבל בכל דבר להתייעץ עם מוקד 105, השרה אורלי לוי אבוקסיס הנחתה את כל הגורמים שחברים בוועדת ההיגוי לעשות עבודת מטה. אנחנו כבר נמצאים בדבר הזה, אנחנו מרכזים את עבודת המטה גם לגבי ההיערכות לקיץ שהיא כבר קורית ואנחנו עובדים במוד מתוגבר, אבל גם לתופעות שהן תופעות ייחודיות שקשורות לאותה ספציפיקציה של קיץ, של קורונה, של ילדים שנמצאים במרחב שהוא הרבה יותר מקוון והרבה יותר זמן פנוי. אז תופעת הלוויתן הכחול, צריך להגיד שמה שאני ראיתי, שמה שמסוכן באמת בהודעות הללו שעוברות מעבר לתוכן עצמו שהוא בהחלט מסוכן, שהן תמיד מלוות באיומים. אם לא תעשה ואם לא תעביר ואם לא נרביץ לך ונעשה ככה ונעשה אחרת, ואת הדבר הזה צריך להבין. פעם אחת צריך לדווח למוקד 105 ולהתייעץ, ואנחנו יודעים להגיע גם בדרכים הטכנולוגיות, אבל גם בעצם של ההנחיה של הפונה. אבל מעבר לזה, חשוב לא להמשיך ולהעביר את זה. זאת אומרת, אנשים ממשיכים ומעבירים. אבל הצופים שלנו עכשיו, באופן כללי, לשאול את הנוער, אתם מכירים את הלוויתן הכחול? נתקלתם בזה? להבין אם זה נמצא אצלם בחברה שהנוער, בני הנוער מסתובבים אצלם, ולדווח ל-105. חשוב מאוד. הדבר הבסיסי הוא באמת אותה הידברות, אותו קשר, כמו שאת מתארת אותו, מצוין יערה, הבלתי פורמלי בין ההורה לבין הילד. אותה שיחה היא שיחה קריטית, אבל יש גם פלטפורמה מקצועית שיודעת לתת מענה 24 שעות, שיודעת לייעץ, ובשביל זה אנחנו כאן. 105. חגי רזניק, מנכ"ל המשרד לחיזוק וקידום קהילתי. תודה רבה, יערה. תודה לך. תודה על הזכות. אנחנו עוברים לפרסומות. מיד חוזרים. חזרנו, תודה שאתם איתנו. מצטרף אלינו חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי משס. שלום. שלום וברכה. בוא נתחיל ככה. מה קורה בפוליטיקה שבין, בוא נגיד, שס, אריה דרי, לבין הליכוד נתניהו? קודם כל, על שמו... אני צריכה להיות מודאגת? אני לא יודע מאיזה זווית את מגיעה. Okay. ערוץ 20? ערוץ 20. ירד זרד, אולי. באופן אישי. אוקיי, תראי, אני אומר ככה, אריה דרי... אני אגיד לך מאיזה זווית אני מגיע, מדאגה לשלמות הקואליציה והממשלה מעולה, הזו. מעולה. קדימה. אז אם אנחנו מסתכלים על העבר, אז אריה דרי זה מישהו שעל שמו רשומה העובדה, שהיום גנץ הוא לא ראש ממשלה, יחד עם הרשימה המשותפת, וליברמן ולפיד. זאת אומרת, הוא זה שיזם את הגוש הימין. איש הבלוק, אמרו לי איש אתמול. הבלוק, איש הבלוק. והוא האיש שבעצם גרם שתהיה ממשלה, ולא תהיה בחירות עכשיו. אנחנו נעשה הכל שלא תהיה בחירות. בחירות עכשיו זה דבר רע. לא רק בגלל רצף הבחירות, אלא בגלל הקורונה וכל מה שהם... אנחנו צריכים כרגע ממשלה יציבה. אנחנו נעשה הכל לשמר את היציבות. אין ספק שזה לא הקואליציה האידיאלית שאף אחד מהצדדים לא רצה. אנחנו רצינו 61, ימין דתיים, הוא רצה 61, לא ביבי. זה לא הלך. הבוחר אמר לנו, לכו לממשלת אחדות, ואנחנו נצטרך לעשות הכל, לבלוע... אז חבר כנסת מלכיאלי, כל הדיבורים האלה על איזשהם חתול שחור שעבר שם בין ראש הממשלה נתניהו לבין השר דרי, לא נמצא, לא קיים. קודם כל, היום אריה דרי עסוק באמת לתוכנית הענקית שלו. לאותם אנשים חלשים שאין מי שיגן עליהם, להיות להם לפה, לאותה תוכנית קצבה לאנשים ש... גם ככה יש להם את ה-80, 70 ו-80% של הכנחה בארנונה, אותם אנשים שאין להם
ביטחון תזונתי לילדים שלהם. רבותיי, אנחנו ב-2020, ויש פה אנשים שלא בטוח שיש להם מה לאכול. אריה דרעי עסוק בדבר הזה, עסוק כמובן גם בקואליציה, ועל מנת שנביא לסיום המשבר הזה... ולשאלתי. לא, אני אומר, השאלה שלך היא שאלה נכונה, ואנחנו ואריה דרעי עושים הכל בשביל שנימנע מלהגיע למקומות שאסור לנו להיות שם. טוב, אתמול ישיבה בין ראש הממשלה נתניהו לבין ראשי הסיעות החרדיות, גם יהדות התורה וגם ש"ס, בעניין האלימות המשטרתית. תובנה שלך בעניין הזה, וגם, אתה יודע, בכל זאת ראש הממשלה החליט שהוא נכנס לאובי הקורה בעניין. אני אמרתי לראש הממשלה בפגישה שהציבור שלנו זוהם עלינו ובצדק. יש אכיפה בררנית במדינת ישראל. המשטרה כלפי הציבור החרדי מתנהלת בצורה אחת, וכלפי ציבור שלא חרדי, ואני אמרתי לראש הממשלה שהייתי לפני שבועיים בשבת בעיר רמת גן. הייתי בפארק הלאומי ובעוד פארקים. מאות אנשים, בודדים, עם מסכות, אתם מסתובב בבני ברק בערים החרדיות, 90% עם מסכות. והמשטרה, לא ראיתי אותה עם שוטרים סמויים ברמת גן וברעננה ובתל אביב. לא ראיתי אותה מכים נשים וילדים כמו במקומות החרדים. אני ראיתי בתל אביב, ראיתי תמונות, איך שוטרים מחלקים מסכות. ובביתר, אישה מסכנה קבלת 2,000 שקל קנס בשביל כל הילדים שלה. זאת אכיפה בררנית. ראש הממשלה יאמר לזכותו קשוב. ואני רוצה להגיד גם מילה טובה לאמיר אוחנה. אמיר אוחנה הוא מתנהג כמו שר לביטחון פנים, ולא כמו יושב ראש ועד העובדים של משטרת ישראל, שצריך להגן על כל שוטר ששרח, ואני... יש לנו שר משפטים שמגן על שופטים, אז לפחות אין לנו... אני סומך על אמיר אוחנה בעניין הזה, ומקווה שהמשטרה תקלוט את המסר באמירות החשובות מאוד שלו. אבל, אתה יודע, לעניין עצמו, למשל אתה רואה את ההפגנה במוצאי שבת בתל אביב, אתה יודע, הזעקה האמיתית של עצמאים וכולי, אני חושבת שאנחנו מסכימים על כך, ובכל זאת, אתה רואה את התמונות בתל אביב, ואתה שואל את עצמך, האם אנחנו יכולים להתמודד עם הסכנה הבריאותית הזו? לא. לא. התשובה היא שלא. זה, לא רוצה לקרוא לזה מדגירה גדולה, אבל אני אגיד, ברור שאם זו הייתה הפגנה חרדית, לא היה אזרח או אזרחית במדינת ישראל, שלא היו שבוע שלם מתפפנמים להם על הדבר הזה, על הסכנה שבדבר הזה. יותר מזה, אפילו שמדברים על הים או על מקומות שיש תמונה של אדם חרדי. מדברים על הגדה המערבית, אדם חרדי. אין ספק שגם בתקשורת יש איפה ואיפה. בסיקור בוודאי. בתקשורת, נגד חרדים. תראי, כשיש סיקור על הקורונה בגדה המערבית, ושמים תמונות של אדם חרדי, ויש יש סיקור על הגימינסיה, ורואים ילדים חרדים... זה לא להאמין. זה נקרא סיקור נקודתית על הציבור החרדי. טוב, איך אתה יכול... אתה מסתכל על הטיפול באופן כללי של הממשלה, של הקואליציה שלכם במשבר הקורונה, מה דעתך בעניין הזה? גם שר הבריאות, שר האוצר, ראש הממשלה? אני רוצה לומר דבר אחד. אנחנו, כנסת ישראל, תעשה הכל... לעזור לממשלה, להביא את החוקים הטובים ביותר, ואני חושב עכשיו כולנו באמת צריכים לדעת שהשר הרב דרעי עובד על המתווה הענק שלו, של ביטחון תזונתי, לציבור החלש ביותר, הציבור שאין לו ועד עובדים, הציבור שאין לו יכולת להתארגן, הוא לא גומר את היום שלו, ואנחנו מקווה שנוכל להעביר את זה כמה שיותר מהר. בוא נצלול ככה להצעת חוק שלך, בנוגע לביטוח רפואי, הצעת חוק שאתה מעלה, ספר לנו, ותכף אני אדבר איתך גם על הפנסיות התקציביות, כי כל חבר כנסת שמתראיין פה נשאל בנושא. אוקיי, אני חושב, אתמול, אני אומר, זכיתי להעביר בקריאה ראשונה הצעת חוק חברתית חשובה מאוד, שמחריגה את הביטוחים הרפואיים, שיהיה אסור ואי אפשר להקל אותם. עד היום, אדם שאת יודעת, נקרא לצרה, הצ'קים חזרו לו, הוא לא יכול לפרוע, אז הביטוח הרפואי שלו היה גם יכול להקל. בדיוק כמו המשכורת הגדולה, אם יש לו כן או לא. והחוק הזה עושה סדר שאת הביטוח רפואי, את התרופות מצילות החיים, את הניתוחים, את הצנתורים, את זה אי אפשר. ודווקא בתקופת הקורונה. בוודאי, היא נכונה, אנשים המסכנים תמיד מסכנים, ואני מקווה מאוד שבקרוב אני אבשר שצריכנו להשלים את החקיקה הזאת, כי היא חקיקה צודקת וחכמה. זה צריך לעבור ועדת שרים, צריך לעבור... לא, לא, אנחנו כבר חקיקה ראשונה. אני קריאה שנייה ולג'ית בעזרת השם שבוע הבא. כן, זה עובר ועדות? כן, אני מקווה, יש לנו כבר הסכמות, אני מקווה שזה יהיה כמה שיותר מהר. אני רוצה להבין, תראה, אני מדברת הרבה פה על התוכנית הכלכלית של שר האוצר, המון ביקורת גם למשרד האוצר וכולי. תסביר לי, אתה נציג הקואליציה. למה המגזר הפרטי תמיד ישלם על הכל, והמגזר הציבורי, לא המסכנים, לא אלה שמרוויחים מעט, לא העובדים הסוציאליים ועובדי ההוראה, לא אלה, אלה שמרוויחים 30,000 פלוס, בעלי הפנסיות התקציביות הכפולות, השמנות, למה הקואליציה, ואני מפנה את השאלה הזאת גם בחברי כנסת מהליכוד, כלומר, וגם ההבנה, למה שר האוצר וראש הממשלה לא נוגעים בזה? אז קודם כל השאלה במקומה, ואני חושב, אני אגיד לך יותר מזה, אני הייתה הצעת חוק שאני רוצה לקדם.
אגב, אני חושב שהיא גם כבר הוגשה, שגם תשלום החשמל, למשל, יהיה בדיוק כמו תשלום המים. עד מידה מסוימת וממידה מסוימת. אני אגיד לך יותר מזה. אני חושב שקצבאות ילדים, קצבאות נכים, קצבאות זקנה, לא אמורים להיות שווה בשווה בין אדם שמרוויח 30 לאדם שמרוויח 5. זאת אומרת, הקצבאות הרוחביות האלה, אני אוכל שהם טעות. עכשיו, אני לא תמיד אוהב להגיד, יאללה, לך להשאיר כך ממנו, לא, ממש לא. אבל כשהמדינה כבר נותנת, זה לא אמור להיות רוחבי. המסכן צריך לקבל יותר מהאדם, אני דיברתי על זה כמה פעמים, גם במליאה, גם עם שר האוצר הקודם, כחלון, אני חושב שאין מאבק צודק מזה. אז לקדם, את צריך לקדם. אני אומר לך שיש לי הצעת חוק על משק החשמל, שלדעתי הוא קריטי, שלא יכול להיות שאדם ישלם, אדם שיש לו וילה עם 700 מטר, ישלם בדיוק כמו 70 מטר במקום בפריפריה. לא ענית לי על השאלה. לא, אני עניתי. התפיסה שלי שהחלש צריך לקבל הרבה יותר מהחזק. תקשיב, מה שקורה פה במגזר הציבורי, יש פה מגזר ציבורי שמן, שוב, אני מדברת על ה-30,000 פלוס והפנסיות תקציביות, הם חיים באיזה עולם מקביל, הם לא רואים משבר, הם לא רואים עוני, הם לא רואים, והמגזר הפרטי נאנק. זה אחד, ואני מסכים עם זה. רק אני הייתי מוסיף גם את הנושא של הקצבאות שלא אמורים להיות רוחביות. שדולת הר הזיתים הקמת מחדש בכנסת הזאת? כן. כן, שדולת הר הזיתים, בוא נגיד על זה איזה מילה. אני חושב שהר הזיתים זה אחד המקומות הקדומים ביותר, הקדושים ביותר, וצריך להיות גם המתוירים ביותר של עם ישראל, קרוב לבית המקדש, ירושלים העתיקה, ברוך השם בשנים האחרונות יש יותר ביטחון, פחות חשש להגיע לשם, אני חושב שצריך להשקיע שם עוד בהסברה, עוד בתיירות, זה מקום שאני חושב שכל ילד צריך לבקר שם. ומעבר לזה, היה שם המון פעמים השחטת מצבות, ובנדליזם וטרור, כן. אבל אנחנו צריכים לעשות הכל שזה לא יקרה. כן, אתר יהודי. קדום וקדוש. אני אגיד לך, סבא של אבא שלי ממרוקו, את עצמותיו, הוא חלם להגיע לירושלים, לצערי חייו לא זכה, את עצמותיו, אלו להר הזיתים, מקום קבור שם, ויש עוד המון סיפורים כאלה, שדולה שלך. נכון, נכון, ואנחנו נקדם את זה בעזרת השם בכנסת, ונביא, נציף את המקום החשוב הזה שנקרא הר הזיתים. תגיד, אני חייבת לשאול, להערכתך, אזרחי ישראל יכולים להיות רגועים שאנחנו לא הולכים לבחירות? אזרחי ישראל, ש"ס תעשה הכל, בשביל שלא נהיה בבחירות. לא, עכשיו לא... אם אני צופה בבית, אני מודאגת מהתשובה. אנחנו לא השחקנים היחידים. ש"ס היא תתמיד בדעתה בעניין הזה. חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי מש"ס, תודה רבה. תודה גם לך. אנחנו עוברים למליאת הכנסת לראות דקות ממליאת הכנסת. אתה מלך, אבל זה לוקח שנייה. אדוני היושב ראש, כנסת נכבדה, בשבוע שעבר הובא חוק ההסדרים לדיון בממשלה, ובמסגרתו כלל נתניהו מהלך אנטי-סביבתי חמור מעין כמוהו, שבעבר הוא ניסה לקדם, אבל נבלם. חוק ההסדרים במתכונתו הנוכחית מחסל לחלוטין את חוק אוויר נקי שחוקק בשנת 2008 במטרה לצמצם את זיהום האוויר במדינת ישראל. אני יכול לעבור על כל הסעיפים, אבל אתמקד בשחיות החמדה, בקרם דה לה קרם של סעיפי האבסורד בחוק הזה. החוק הזה הופך את היוצרות. הוא קובע שמפעלים מזהמים לא יחויבו לבחור את הטכנולוגיה הטובה ביותר על פי דרישות המשרד, כפי שמתקיים כיום. והם אלה שיבחרו את הטכנולוגיות, והמשרד להגנת הסביבה רק יאשר. בדיוק הפוך ללשון החוק משנת 2008. חברותיי חברי הכנסת, חוק ההסדרים מניח הנחת יסוד שבעל מפעל מפוקח אינו בן אנוש, אלא מלאך שנשלח אלינו משמיים. הוא באופן ודאי יבחר טכנולוגיה שהיא גם הטובה ביותר, אבל גם אם היא יקרה יותר מהטכנולוגיות האחרות. מדהים, אבל לא מפתיע. ממשלת נתניהו עושה כל שביכולתה לעקר את הכנסת הזאת מסמכויותיה. רוצה כעת לעקר את המשרד להגנת הסביבה ואת הפקידות שלו מלעשות את עבודתם. אבסורד נוסף הוא שכל מפעל מזהם שלא יהיה שבע רצון מההחלטה של פקיד ממונה יפנה ישירות למנכ״ל. כלומר,
איפה תמצאו פקיד ממונה זוטר שירצה להסתבך בפנייה מעל הראש שלו למנכ״ל, כשבלשון החוק כבר כלול האיום נגדו? ואני רוצה לומר כאן בקול ברור, האיש שעומד מאחרי החוק הזה הוא לא אחר מאשר בנימין נתניהו. בישיבת השרים שהתקיימה ביום חמישי האחרון ברחו, אין מילה אחרת, ברחו השרה גילה גמליאל ושר המשפטים אבי ניסנקורן מהאחריות שלהם לטובת הציבור, ויחד איתם כמובן כל שרי כחול לבן. זה אפילו חרוז. כל מי שהסביבה ובריאות הציבור חשובים לו חייב כעת לקום מהקורסה, להניח את המקלדת ולהצטרף למחאה הכללית. זה לא משנה אם אתם ימין או שמאל, הבריאות שלכם ושל המשפחות שלכם חשובה יותר מהאינטרסים הנסתרים של נתניהו. עכשיו למחאה, לגשרים, לכיכרות, לצמתים, כי נתניהו ינצח כשאנחנו נרים ידיים, ואנחנו לא נרים ידיים עד שהוא יתפטר. תודה רבה אדוני. חבר הכנסת אלי אבידר, תודה רבה. חבר הכנסת עופר כסיף, בבקשה. טוב, חברים, מה שראיתם עכשיו מחבר הכנסת אלי אבידר קורא לאנשים לצאת למחאות, קורא לאנשי כחול לבן אלה שיושבים בקואליציה לצאת למחאות, לצאת לקשרים, לצאת לקדוש את הרחובות. מייל